ממש ממש שמחה שהגענו כאן כולם ביחד לדבר הזה שהוא כל כך משמעותי מבחינתי. אני רוצה להתחיל בתודה עצומה, גם אלוהים וגם אני מודים לכם שבאתם לדבר על הדבר הזה שנקרא שומרי הסף. אני רוצה להגיד שההנהלה אינה אחראית על חפצי ערך, כסף, שעונים, משקפיים, שיניים, תותבות ושחיתות. חברים, אתם אחראים על השחיתות שלכם. אף אחד לא לוקח אחריות על זה. אין מישהו אחר שמוכן, אבל כן יש אנשים מהפכנים ולוחמי צדק, והכי חשוב, לוחמות צדק, שזה ברור מאליו שזה הרבה יותר חשוב. והתכנסנו באמת כאן להוציא את קולו של העם הזה, עם למד וב צדיקים, שזה כולנו ביחד, שהגיעו לדון, לחפור ובעיקר ליצור פתרונות לאותה בעיה נקראת שומרי הסף. אז אני רוצה להציג את למד וב הצדיקים הנמצאים איתנו פה באודנה הקדושה. מני נפתלי הוא כאן, אבל הוא לא באמת כאן, הוא כאן ברוחו, הוא בדרך, הוא יגיע ויצטרף אלינו. הוא לוחם צדק שנאבק במעון ראש הממשלה, הוא יספר על המאבק שלו. יש פה את איש החופש של זה, רפי רותם, נכון אור. הנאבק ברשות המיסים, מבקר המדינה, ושם את ליבו, חייו ובשרו. מלי אלפסי, לוחמת הדיור, שבאמת הניחה את הלב על השולחן במאבקה בשכונת גבעת עמל, ויש עוד מלא מאבקים שהיא תדבר עליהם. היא באמת כל כולה וכל החיים שלה וכל הכסף שלה וכל מי שהיא נמצא בדבר הזה, וזה ממש דבר גדול מבחינתי. גיא שומיר, מוביל חברתי במהפכן, אבא עושה מהפכה, בעיקר קובע למען הגרושים, הגרושות, ואני איתו כי אני גרושה, גרושה גאה. תומר אביטל, המאסטר שלי, שחנך אותי, נוכל חופש הביטוי והיוצרים של 100 ימים של שקיפות, כנסו לאפליקציה, תתרמו, תשתפו, שכנראה צריך הרבה יותר מ-100 ימים לדבר הזה, אבל אנחנו איתו. וגיא ג'אנה המדהים, מוזיק משהו פורמרות בכל העם, מוביל חברתי במאבק הגז ויזם את כל הערב הזה. אז אני רוצה לעבור בשמחה גדולה לגיא, שיספר לנו מה אנחנו עושים פה בעצם ומה הקטע שלנו. אהלן, ערב טוב לכולם. קודם כל כתוב פה כל העם, אבל אני רק אשר ראיתי שהגיע לפה, כלומר, את כפיר מבני חורין, כפיר מונסן, או שמכפיר מבני חורין. יש פה את החבר'ה של רפי שמבקרים במבקר המדינה ובפרשת המיסים, ויש פה הרבה מאוד אנשים שהגיעו ממאבקים שונים. היום באנו אבל לעשות איזה ערב קצת שונה, כלומר, אנחנו נמצאים בהרבה מאוד מאבקים, כשאני רק אתן לרפי וגם לחבר'ה שנמצאים פה, אמרנו בואו נעשה ערב קצת שונה, אנחנו צועקים שחיתות, שחיתות, שחיתות ורודפים אחרי החבר'ה שאנחנו חושבים שהם לא בסדר די הרבה זמן, אבל הגיע הזמן שנתחיל להגיד מה אנחנו רוצים. מה אנחנו רוצים מבחינת המדינה הזאת. זה לא אנחנו נגד המדינה, המדינה היא שלנו. והגיע הזמן שאנחנו נגיד מה כן לעשות פה ולהריץ את זה. והכל מתחיל ברמה של מילה, של החלטה משותפת, של קבוצה גדולה של אנשים שאומרת מה נכון לעשות פה, וברגע שהגדרנו משהו כזה, חזון, רעיון, אני אשמח להתחבר ולרוץ ולרדוף אחרי חזון ורעיון ולהילחם פה יחד עם כולם בשביל ליישם את החזון של העתיד ולא להילחם בעבר, כי מי שאנחנו נלחמים בהם זה העבר מבחינתי. מה נעשה פה בעצם היום? זה ערב עד שומרי הסף שאנחנו נדון במבקר המדינה וביועץ המשפטי לממשלה. אנחנו נשמע את השמות שלהם ונשמע את השמות עולים, אבל בסופו של דבר זה חוק. מבקר המדינה מבחינתי זה חוק שעל פיו הוא מתנהל, ואת החוק הזה אנחנו צריכים לבדוק. לבדוק למה הוא לא עובד נכון ולראות איך אנחנו מתקנים את החוק הזה. וביחד במחשבה ציבורית, כלומר כמו שאנחנו מנסים לעשות בכל העם, ברמה של שיתוף וחוכמת ההמון, ננסה להבין את הבעיות וגם את הפתרונות שבעצם נציע בסוף הערב ובהמשך. מה באנו לעשות פה? קודם כל זה לשמוע על הבעיות. יש פה את רפי, את מלי, את מני שיגיע, תומר שנמצא ומעורב בהרבה דברים, וגיא. אנחנו בואו נראה את הבעיות, נציף את הבעיות עוד פעם. אחרי שנדבר על הבעיות, המטרה היא גם למידה.
הנה מני הגיע. השלב השני שנעשה זה בעצם למידה. המידע שאנחנו נפיץ והמידע שעובר בעצם בציבור זה התשתית לשינוי. אם אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים לשנות ומה הבעיות, לא נשנה שום דבר. אנחנו יכולים לצעוק עד 120 מושחתים נמאסתם, ילכו המושחתים האלה יבואו מושחתים אחרים. אז אנחנו רוצים ללמוד גם ולהעביר מידע שיצא מהערב הזה, שיעדד החוצה מה הבעיות, מה הבעיות ומה הפתרונות גם. כי אחרי הלמידה בעצם אנחנו נרצה לדון על פתרונות. לדון על פתרונות ולהציע פתרונות, שבסופו של דבר, המטרה שלהם זה יהיה לבנות חזון משותף בנושאים האלה של מבקר המדינה והיום יועץ המשפטי לממשלה. מצע שבעצם יגדיר מה הבעיות ואת הפתרונות למצע הזה. זה לא יכתב היום, היום יעלו הצעות ואנחנו נאפשר לכם להצביע, אתם תכף תראו. אנחנו נבנה קבוצה שתדון בזה בחודש הקרוב ואז נעלה את זה להצבעה, להצבעת המונים ולהערות של הציבור. זאת אומרת שהיום אנחנו מתחילים את ההתחלה, ומפה אנחנו נכנס קבוצה שתיפגש אונליין כמו שנפגשים הצוותים של כל העם, וידונו ויכתבו את זה במסמך קוהרנטי, מסמך מסודר, שאותו אפשר יהיה להציג ולקבל ביקורת מכולם ולהגיד כן, אנחנו מסכימים על ההצעות האלה, ובואו נרוץ עליהם. אחד מהדברים החשובים, אמרתי, יש פה הרבה מאוד חבר'ה שבאים מהשטח, קבוצות שונות וצוותים שונים, אנחנו רוצים לחזק אותם, רוצים לחזק את המאבקים, ורוצים להוסיף למאבק עוד חיזוק, חוץ מאנשים שישמחו להצטרף פה למאבקים של רפי, של מני וכל אחד מהחברים פה, אנחנו רוצים להוסיף את החיזוק הנוסף של לצעוק גם מה כן. מה כן אנחנו רוצים בכל תחום ותחום. אני אשמח אם רפי תשב אצל מבקר המדינה ותגיד לו בפעם הבאה, אנחנו רוצים שיהיה מבקר על המבקר אולי, אם יוחלט ככה. כלומר, להגדיר בואו נגיד מה אנחנו רוצים מבחינת חוק. אז לחזק את הצוותי שטח, וכפיר פה, והחבר'ה ישמחו פה לקבל עזרה, כי הם נמצאים אצל ראש הממשלה ואצל מנדלבליט, וכל אחד שמצטרף זה עוד קול להמולה. איך נעבוד היום? אם תיכנסו לעמוד של האיבנט, האיבנט נקרא מי שומר על שומרי הסף, נכון? יש מוצמד פוסט ובתוכו יש לינק למערכת שאותה תכף אנחנו נראה ואתם תוכלו להוסיף מתוך האייפונים שלכם, מתוך הלינק הזה הצעות למערכת לפתרונות. הנה, המערכת הזאת עומדת פה ואפשר להגיע לדרך הלינק בעמוד. יש פה שתי רובריקות שמראות אחת על הנושא של מבקר המדינה, הצעות לנושא מבקר המדינה, הצעות בשינוי חוק מבקר המדינה. הנה, אני רואה שכבר הכניסו כמה הצעות כאלה ואנחנו נדבר עליהן. אתם יכולים פשוט להיכנס מהאייפונים שלכם, להוסיף הצעות וגם לדרג את ההצעות המתאימות תוך כדי הערב, שזה דבר ראשון. אנחנו נציג את זה במהלך הערב, איך עושים, נעזור לכם, ומי שרוצה גם יכול ללכת ליובל אם יש לו הצעה באמצע הערב, ויובל יעזור לו להכניס את הדברים לתוך המחשב אם מישהו מתקשה. הדבר השני, כל דיון שיש לנו בכל העם, אם זה פגישות של חברים, קבוצות של קטנות של 10 אנשים, יש לנו תהליך עבודה שהוא משתף, מתודה שנקראת מתודת המעגל. מתודת המעגל אומרת שבקבוצה שמתכנסת ביחד יש מספר תפקידים, שהיום מי שינחה את הערב זה דורה אליהו, מחיאות כפיים. בדרך כלל המנחה בעצם מכין את הערב והכין את הערב ומגיע לה באמת הרבה קרדיט על השאלות ועל הדברים שהכינה. התפקיד השני שיש לנו בקבוצה זה מישהו שנקרא מפקס. מפקס שמחזיר תמיד את הדיון לזמן הנכון, ויש לנו פה מפקס שהתנדב להיות מפקס אצלנו, עמוס. עמוס כהן. עמוס כהן יהיה מפקש, שהוא תפקידו יהיה בעצם לעצור דיון שמתפזר ומתמרח יותר מדי. לדוגמה, עכשיו הוא יכול להגיד לי, גיא, תפסיק לבלבל את השכל, בוא תעביר הלאה. ואני אקבל את זה באהבה ובשמחה, כי זה התפקיד שלו. התפקיד השלישי זה מישהו שהוא מרכז. מסכם את הפגישה ומצלמים אותנו כרגע, ואני מציע שנתחיל, ותודה רבה לכל מי שהגיע ומגיע גם לכם לחיות כפיים, ואני מעביר למנחה לדור אליהו. נורא רצינו להתחיל עם מני, ובאמת המדינה גועשת משחיתויות וממש רצינו לשמוע את הסיפור שלך, אבל תומר חייב להגיע לערוץ 10 עוד מעט. תומר קצת יספר על המאבק שלו ועל הנגיעות שלו עם אביחי הקדוש. אני רק אספר שיצא לי לא מזמן לראיין את היועץ המשפטי אהרון ברק בדימוס, זוכרים אותו? כן. את מי הוא הדיח? את רבין. את רבין.
ופשוט ראיתי אותו על איזה פרויקט שאני עושה, והוא סיפר לי משהו שלא ידעתי, שהוא תכנן אחרי הבחירות להתפטר ישר, הוא היה בטוח שהמערך כרגיל ינצחו, ואז כשהליכוד שהיה את המהפך, אז הוא אמר, רגע, אני לא יכול ללכת הביתה, כי אם אני אלך עכשיו הביתה, אז מה יקרה? הליכוד ימנו את היועמ"ש שהם ירצו, כן? ואז ברור שהוא לא יהיה באמת כלב שמירה אפקטיבי. ויש להם, כמו שעכשיו מנדלבליט, כמו ששלטון מספיק זמן בשלטון, וממנים את כל השומרי סף, אז אין מצב שהם יהיו באמת שומרי סף. הם כפופים, הם מן הסתם חייבים את אמונם למי שמינה אותם. בגלל זה כל כך חשוב להחליף, להעביר את השלטון כמה שיותר. ובגלל זה אני שמח לראות שכבר חלק מההצעות פה זה על הליך מינוי, שיהיה יותר עצמאי, שזה ממש מגניב. ואני רק רוצה להגיד שבמצב הנוכחי, שכבר אנחנו 7 שנים עם אותו ממשל, וכל שומרי הסף, כולם, הרבה יותר מהיועמ"ש והמבקר המדינה, כל האנשים בעמדות כמו... בעמדות של ביקורת, הם כולם תחת אותו שלטון, אז השומרי סף הפכו להיות אנחנו. ובגלל זה אני כל כך מעריץ את מה שכל אחד מהחבר'ה פה עושים, שאנחנו חייבים לשבת על השומרי סף, פה ככה, כמו שמני אתה עושה כל שבת, אצל מני אתה וכל החבר'ה פה, כי רק כשאנחנו חושבים להם פה, אז הם עושים את העבודה שלהם. ואסור לוותר, וכמו שרפי עושה כל רביעי אצל מבקר המדינה, וצריך לשגע אותם ולחרפן אותם, וזאת היחידה שהם יעבדו. ואני רק אספר להגיד למה אני הולך היום לערוץ 10 עכשיו, לאיזה אייטם שאנחנו מצלמים בצינור לילה. אז יש משהו שנקרא סגני שרים. כמה כאלו יש? נחשוב. 8. 8 חבר'ה שלא עושים כלום, וזה קבוע בחוק שהם לא יעשו כלום. הם לא חברים בוועדות בכנסת, כי הם לא ח"כים, הם לא חברים בוועדות בממשלה, כי הם לא שרים, הם לא יושבים בישיבת ממשלה, אין להם שום סמכות, זה פשוט בזבוז כסף מתורה והקצאה, זה 8 ח"כים שחסרים אחרי זה, כן? בוועדות. אז מה שעשינו זה הלכנו ועקבנו אחרי אחד מהם, לא לפני כמה ימים, ירון מזוז, מי שפה מכיר? סגן שר לאיזה משרד? בכלום ושום דבר. זה בתכלס, אבל ברסמי הוא סגן השר להגנת הסביבה. ופשוט ישבנו עליו יום שלם עם חוקרים, במימון הציבור, זה מה שאני עושה במשך שקיפות, אנחנו מנסים לחשוף מה אנחנו, הח"כים תחת הטלסקופ שלנו מאשר שומרי הסף, שח"כים הם גם, הם אלה שהכי אמורים לעבוד עבורנו, לא? אז בדקנו יום שלם, ואם תראו הערב, טוב, לא תראו, תעשו פה דברים יותר חשובים. אבל בחרנו פייסבוק, תראו שיום שלם הבן אדם הזה, בחרנו יום רנדומלי שכולכם הייתם בעבודה, והוא פשוט הלך להתליז, ואז לקנות מדפסת, ואז לסופר, ואז הביתה, כן? זה היה כל היום שלו. אני עבדתי עם הרבה כאלה. אני יודע, זה רק דוגמה, אבל ציבור צריך לראות את זה. ולקחתי ממנו עכשיו את התגובה. אז סתם, שני דברים משחקים שם בתגובה. אחד זה שאני אספר, אני אומר לי שעובד קשה מאוד, אז אני עובר איתו על היום שלו, ואז אני אגיד לו, היית באיטליז? הוא עושה, אתה יודע מה עשיתי בתוך האיטליז? אתה לא יודע. איך אתה יודע שלא דיברתי עם הציבור והתעדכנתי? ודבר שני, שהוא חזר אליו הרבה פעמים בטלפון, היה... אני לא חייב לך דין וחשבון. אז אמרתי, אז ברור שאתה חייב, הוא אומר, אני לא עובד אצלך. כן. אתה יכול לשאול אותו עובד אצלי. וכשאין שומרי סף, אז הם בכלל לא עושים מה שבאיקס שלהם. כן. 33 מיליון לשנה. מה? עלות שר כזה 33 מיליון לשנה. וואו, סגן שר. לא. סגן שר. סגן שר, אז 2.5 מיליון זה הלשכה, והמשכורת שלו זה 43. 43, אוקיי. אז כל הכבוד לכל מי שפה, אתם שומרי הסף האמיתיים, ותודה. עכשיו אנחנו נעבור לשמוע קצת על המאבק לא צריך לתאר אותו של מני, שהייתי ערה לו בחודש האחרון, ובאמת, אתה שליח, תודה. ואני אשמח שתספר לנו על זה ועל הנגיעות שלך עם מנדלבליט. ערב טוב לכולם. אני אספר בקצרה, במהירות, את הסיפור. הילדה שלי ערה לכל הדברים, אז בגלל זה גם היא קרובה אליי. אז ככה. אני הייתי מאבטח אישים שמרוויח 1,000 שקל ליום עבודה. משהו כמו 20,000 שקל ברוטו בחודש, עבודה מעולה, רכב, פלאפון, אתם יכולים לתאר איזה חיים טובים. המטרה שלי הייתה להיות עובד מדינה, מכיוון שרציתי שבגיל שלכם, 40-50, תהיה לי עבודה. זאת אומרת שאני לא אצטרך לחפש עבודה כמו שאבא שלי בילדות ראיתי אותו מחפש עבודות. אז נכנסתי לבית ראש הממשלה להיות מנהל בית, כמובן שירדתי בשכר לשליש. כולל עבודה מאוד מרובה ויום-יום, עבודה מאוד קשה, 400 שעות עבודה בחודש. ואז התחלתי לראות דברים שכבר ראיתי בהבטחה. זאת אומרת, ישבתי עם, לא אזכיר שמות של שרים, אבל כל שר שתעלו על הדמיון, משנת 2000 עד 2010, ישבתי אצלו ברכב.
כולל לדוגמה מיילון שהוא בן אדם ישר, אז הוא לא נשאר בפוליטיקה, סתם לדוגמה. עכשיו, כשאתה רואה את ההתנהלות ביום יום, ואז אתה חוזר אחורה בחיים שלך, ואתה מבין שבצבא, מתי שנכנסת ללבנון או נכנסת לעזה, החליטו את זה על רקע פוליטי, לא החליטו את זה על רקע אתה מציל את המדינה, אתה נכנס עכשיו לעזה להילחם. הרי אם רוצים, סתם דוגמה, נגיד לעשות משהו מסוים שימנע מהחמאס לעשות פעולה בישראל, אז מקווים פשוט החשמל. אז אתה מבין את זה שהכל פוליטיקה במדינה, הכל כולל הכל פוליטיקה. וגם אם אתה עובד פתאום עם שר חינוך, אתה מבין שבכלל הוא לא שר חינוך, כי הוא לוקח לו חצי שנה להבין שהוא שר חינוך. כי הוא בסוף, אתה שומע אותו, הוא מדבר עם אשתו, והוא מדבר עם המאבטחים, והוא אומר, אני לא מאמין שאני שר חינוך, כאילו, שאני שר בישראל. אז תבינו מה קורה במדינה הזאת, שאם שר כל שנה, שנתיים, שלוש מתחלף, עד שהוא מבין את העבודה ועד שבאמת הוא נוגע בנקודות, אז לוקח לו המון זמן. עכשיו, לגבי מה שתומר אמר, שרים ללא תיק, לא כולם לא עושים כלום, יש כאלה שעושים, אבל רובם לא יודעים מה לעשות, אין להם הגדרות, זה הכי גרוע. הם לא מקצועיים. כן, עכשיו... הוא לא דיבר על שר בלי תיק, הוא דיבר על סגן שר. גם שר בלי תיק. סגן שר, אז אני מדבר על שר ללא תיק, שר ש... אוקיי, סליחה. שר ללא תיק הוא שר שהוא קשור למשרד ראש הממשלה, התקציב שלו 33 מיליון ללשכה, מאבטחים ב-3 מיליון לשנה, וככה הוא מתנהל, הוא לא, אין לו שום דבר שהוא כפוף אליו. עכשיו לגבי הסיפור שלי, אני בחיים שלי לא הייתי בהפגנות, למעט 7-8 הפגנות האחרונות. ההפגנה שהכרתי הכי הרבה זה הפגנה בהבטחת 90 שעושים סימולציה. וכשהגעתי להפגנה אני אמרתי, הדבר הזה לא ישפיע, כן ישפיע. חשבתי כמו הרבה אנשים באזרחים בישראל, שבגלל זה הם לא יוצאים לפי דעתי. כשהגעתי להפגנה הרגשתי שאנשים באמת כואב להם, אנשים שבאמת אין להם למי לפנות והם רוצים פשוט לשנות. מה שקורה היום בשחיתות השלטונית, שרפי רותם זה הבן אדם שהוא תמיד הסמן הימני שלי, שאני רואה אותו שנים נלחם, ועיקש, אני עיקש כמוהו, ואותי קצת יותר אומרים, אתה נוקם, אתה קשור לביבי, אתה קשור לסרה, זה ממש לא נכון. אני עזבתי את בית ראש הממשלה מרצוני, לא פיתרו אותי. אני הבנתי שאני לא יכול להיות במקום הזה, במקום שגוזלים מאנשים, אנשים טובים, גוזלים להם את הפרנסה, ועוד דברים רבים שאתם מכירים. כרגע אנחנו עושים הפגנות בבית של מנדלבליט, ואתם רואים את המשטרה פשוט לא יודעים איך להעלים אותנו. עכשיו, אני בא מבפנים, אני יודע איך המשטרה עובדת, כי עבדתי עם ארונוביץ' שנתיים. אני מבין שהפקודות מגיעות מלמעלה. לא פתאום שוטר מחליט לפנות אותנו, לעצור אותנו. יש פקודות מלמעלה. אם מנדלבליט החליט שמרישים לו, והוא לא רוצה יותר צעקות, הוא פונה לארדן, ארדן בונה לראש הממשלה, והלאה זה יורד לשוטר בשטח, השוטר בשטח לא יודע מה לעשות. אז או אלימות או מעצרים, העיקר להפסיק. זה הסיפור בגדול, אני מבחינתי כרגע היום מקדיש רוב חיי לדברים, מציק לי מאוד אנשים החלשים במדינה הזאת שפשוט גוזלים אותם, ממש גוזלים אותם יום יום, פשוט גונבים אותם. ספר מה עושה המשטרה לכם. מה? המשטרה לא עושה לכם. בגדול המשטרה, שאתה מבין שהמפקד, אני מכיר קצת את המפקד, מכיר אותו מחבר שלי נשוי לאחותו, מפקד תחנה בפתח תקווה, ואתה יודע שהוא מפחד על התפקיד שלו, גם הסגן שלו מפחד על התפקיד שלו, ומה שקורה, הם מקבלים הוראות מלמעלה, הם חייבים לפעול. ברגע שהם פועלים, הם פועלים בכל כך הרבה טעויות, פשוט הם עוצרים אנשים, פשוט הם אומרים לאנשים, אסור לכם להפגין, הם משקרים את הציבור, אנשים מפחדים, יש כמה אנשים שנפגעו כתוצאה מהמעצרים האלה, לא רוצות להתלונן, כמו שאני לא רוצה להתלונן על האלימות שהופנתה כלפיי. אתה צריך להתלונן. אני חושב שאי אפשר להילחם בכולם, הם מקבלים פקודות, ברור שזה לא תקין, אבל אי אפשר לבוא נגד השוטרים הקטנים שבאים ומתפרנסים. רפי יחלוק איתי לגבי הנושא הזה, אבל אני מאמין שמי שמקבל פקודה מלמעלה, הוא מבצע אותה ממש גרוע, בסוף זה מתגלה. השבת הקרובה אני אמור כנראה להגיע להפגנה, למרות שהוחקתי לשבועיים. הגשנו לבית המשפט ערעור לגבי זה, דרך עורך דין. אני רוצה להגיד משהו באמת שהוא ממש עוזר לי. אנשים תורמים לי כספים. אני כרגע עצמאי, אני מתקין חלונות. אני עבודה מאוד פיזית. ואנשים מאוד מחזקים אותי, אם רואים אותי ברחוב,
ואם באמת אנשים תורמים לי כספים שלפעמים אני קשה לי לקבל את זה, כי אני אומר שאנשים שהרבה יותר צריכים את זה ממני, אני רואה את האנשים שאין להם אוכל, ממש כואב לי. אז זהו, אני לא ארחיב יותר מדי, אז הבנתם את הסיפור בגדול. אני רוצה לעבור לאיש הצדק הזה, רפי רותם, שבאמת, הוא באמת עובד ממש קשה, והסיפורים שלו הם הכי חזקים שיש. המאבק שלו מול רשות המיסים מתנהל המון שנים, ואני אתן לו להמשיך. קודם כל תודה רבה, ותודה רבה למי שבא. אני קצת לא מרגיש בדיוק טוב, אז יש בעיה בגרון, אבל זה בסדר, זה יעבור, כי אני מאמין שאם זה לא הייתי אני, בכל מה שאני עובר ב-14 שנים על ידי הממסד המושחת הזה, לא הייתי עומד על הרגליים, אבל אני אעמוד על הרגליים עוד 200 שנה, ואני אלחם בהם מלחמת עולם בכולם, לא ברשות המיסים, כי רשות המיסים כרגע שמתי אותם בצד. המלחמה שלי כרגע היא בשופטים מושחתים, ובפרקליטות מושחתת. זאת הבעיה הקשה ביותר שיש פה, ומי שנותן יד לצמד פושעים האלה, שופטים ופרקליטות, זה מבקר המדינה, שהוא אדם מושחת מהיסוד, והלוואי ומה שאני אומר פה, כי הוא יודע מה שאני אומר עליו, ואני מפגין בבית שלו ובמשרדים שלו ביחד עם פעילים שנמצאים פה, והייתי רוצה להגיד מילה אחת טובה בכל לאנשים היקרים האלה, סילבי ודודו וחבר'ה אחרים שנמצאים פה, כי אם ראיתם אתמול, אני בן אדם בגדול בלי גבולות, וכשהבנתי בשנים האחרונות שבמדינה קשה מאוד להילחם הממסד כי אחד מגן על השני, יצאתי גם החוצה דרך פעילה בשם סילבי, ופנינו גם כן לאום, והשבוע יצא מסמך של האום שתומך במאבק שלי, וזה הישג ענק. אם צריך להגיע לבית המשפט הגבוה לצדק בהאג, אני אגיע גם בשחייה. הם לא מעניינים אותי בכלל, ומבחינה אישית הסכמתי לוותר על החיים שלי לגמרי, כי אני אומר דבר פשוט, העבודה שלי הייתה, כקצין, מי שיודע ומי שלא אני אגיד במילה, הייתי קצין מודיעין במחלקת החקירות ברשות המיסים, שזה בשפת הכדורגל הברצלונה של רשות המיסים. משכורת סדר גודל של כ-25,000 שקל נטו נכון להיום. 22 שנה הייתי שם, הסכמתי לוותר על הכל, מכיוון שמה שראיתי שם, ואני אומר, לא רק אני, עוד 14 קצינים, קציני חקירות מתוך היחידה ויחידות אחרות, הבנו שאנחנו משרתים למעשה את המאפיה, זאת אומרת, אנחנו בסך הכל משרתים טייקונים וארגוני פשיעה שלא משלמים פה מיסים בכלל. ואנחנו מדברים על סדר גודל של כ-50 מיליארד שקל בשנה און שחור, שהממסד המושחת הזה, ביחד עם פוליטיקאים משני הצדדים, ביחד עם היועץ המשפטי לממשלה הקודם, ויינשטיין מושחת מהיסוד, ומנדלבליט מושחת מהיסוד, ושפירה ולינדשטראו, שני המושחתים האלה יודעים את הכל בראיות, ולא עושים כלום. ולכן צריך להילחם בהם, וצריך להפריע להם במהלך החיים שלהם. איך שהם, כמו שהם מפריעים לנו, אנחנו צריכים להפריע להם, בבתים שלהם, במשרדים שלהם, גם אם זה קשור במעצרים שלנו, כי מי שמכיר אותי יודע שאני, אני היום בן 54, עד גיל 42 התפתחתי את הפה, לא היה נגדי דוח חנייה אפילו. היום, עד שפתחתי את הפה, מגיל 42 עד 54, אל תפחדו ממני, יש לי 107 תיקים פליליים, על כל סעיף שאתם רק רוצים, אני לא סופר אותם בכלל, אתם יודעים בדיוק מה אני שם עליהם, ואני לחם בהם מלחמת עולם. אבל כאילו דיברתם ברמת הכותרות, זה מושחת, זה מושחת, גוזלים, מושקים, זה סיפור שכל אחד מאיתנו יכול לספר. אבל אתה הייתי מצפה שיהיה משהו קונקרטי ונקודתי. רוצה? כן, בוודאי. זה היה אמור להיות המפקסות. אני אסביר לכם. אתם הקדמתם, אני מצטער. איך השם, אחי?
אחד. אני אסביר במילה אחת כדי שתבינו את גודל הזוהמה והמאפיה שיש פה. החברים שלי ואני לא פתחנו את הפה לשחיתויות בכלל. מאפיה, אחד על אחד, שקשורה לכולם, ורק תבינו, זה נקודתי, נקודתי. בפרשת רשות המיסים, כמו שאתם יודעים, נעצר מנהל רשות המיסים איתן רוב. איש מושחת מהיסוד. מסמך, אחרי זה אתה מוזמן לבוא לראות, זה בסדר, אני בעיה, זה גם הופיע בפייסבוק שלי ובתקשורת, זה היה אז. מסמך שכשאיתן רוב נעצר, ייצג אותו יהודה ויינשטיין בתור עורך דין פרטי. עד פה הבנו? יופי. התקשורת התחילה להתעניין בכל התעשיית הפשע הזאת, ואז פנו מערוץ 2 למשרד המשפטים כדי שיגידו מה קורה בתיק של איתן רוב. ואז מסמך של משרד המשפטים מה-23.12.09, תזכרו, דצמבר 09 של משרד המשפטים, שמאשר כתב אישום נגד איתן רוב הוגש בפרשת רשות המיסים, הוגש בלשון עבר, בסדר? הלאה. ואז אנחנו מגיעים אחרי חודש דצמבר 09, מגיעים לחודש ינואר 10. הגעתי בדרך לא דרך, סליחה על השחצנות, אני לא פרייר, הגעתי לתציר של יהודה ויינשטיין, הוא מונה ליועמ"ש בינואר 10. זה התציר שלו, פה כתוב שהוא ייצג את איתן רוב. אתה רוצה שאני אמשיך מה קרה לכתב אישום או שאתה כבר מבין? הנה המסמך של מדינת ישראל שהגיעה לבית משפט ואומרת, אחרי כמה חודשים שוויינשטיין מונה, אבי אתה איתי? כן, כן, תמיד. שנייה רגע. אתה איתי? כן, תמיד. הנה המסמך של מדינת ישראל שהגיעה לבית משפט ואמרה, התיקים נגד איתן רוב נסגרו. איך זה יכול להיות דבר כזה? כתב אישום אף אחד לא יכול לסגור. הגיע אדון ויינשטיין הסופר מושחת הזה וסגר את הכל. כשקיבלתי את המסמכים האלה, הלכתי למשטרת ישראל בראשון לתשיעי 10. הגשתי תלונה על יהודה ויינשטיין. נכנסו קציני משטרה, אזיקים רגליים ידיים, הופ, לאבו כביר. ככה זה עובד. וזה דוגמה אחת. זה לא מדויק שכתב אישום אי אפשר. איך? זה לא מדויק שכתב אישום אי אפשר לסגור. כתב אישום שכבר הוגש, אי אפשר לסגור אותו. כתב אישום, לא שימוע, זה מדויק וחצי. אם תראי לי דוגמה אחת נוספת, אני אתן לך מה שאתה רוצה. נעבור לסיפור של מלי, שהיא באמת מביאה לנו את שכונת גבעת עמל. ואת הדבר הנוראי הזה של לזרוק אנשים מהבית, מהאדמה שלהם, שהמדינה שמה אותם שם גם לכתחילה. ומלי פשוט באמת שמה את הלב, את הכבד ואת הקריאות בדבר הזה, ואנחנו נעבור אליה. האמת היא שמה שאמרתי לך, לא אמרתי לאף אחד. פשוט לפני יומיים חתמתי 3% מהבית כשאני אפונה כסף לעורך דין על בכלל תביעה ייצוגית שעשיתי למען התושבים. מכיוון שגיליתי שהעורכי דין שהבאתי אותם למען התושבים בעצם התהפכו ובאו בעצם לזרוק את התושבים מהבית. אז המחיר שלי הוא באמת, זה עוד רק ככה, כן? אבל זה בסוף. כן, זה מצער, זה מצער. ויש לי רבע שעה של סרטון שצילמה אותי אחת הפעילות בזמן אמת בבית המשפט שאני אומרת להם כמוכם לא היו בחיים צדיקים, כל עורך דין שהגיע לשכונה רק רצה רק לקטוף קופון על התושבים, כל אחד רק את האינטרס שלו ולמי, ואני שנים עובדת עם עורכי דין, בחיים לא האמנתי כמו שהאמנתי בהם. ולצערי הרב, אני עשיתי הקלטות ועכשיו זה מתנהל דיון בבית משפט המחוזי. הוא הגיב 63 עמודים רק לכלוכים עליי, אבל לתמלול ולהקלטות ולכל מה שהוא הציע לי שם, הוא בכלל לא התייחס בכלל, כאילו... להקלטה הוא לא התייחס, הוא רק מתייחס איך כן להילחם לקבל את התביעה, מכיוון שהתגלה אחרי שהתביעה הוגשה, שהוא הולך לקטוף בין 10 מיליון שקלים ל-30 מיליון שקלים מהקופה הכללית של הבתים של האנשים. ואני מלכתחילה אמרתי לו, אני לא רוצה פה שכר טרחה, כי מגיע לי בתור טובת. גם חתמתי לו על ויתור של שכר טרחה. אז הוא מכביש אותי בעיתונים והוא כותב, מעניין איזה טובת הנאה יש לי. הטובת ההנאה היחידה שהייתה לי זה השכר טרחה שיכולתי לקבל, שזה בערך 7 מיליון שקל, זה פי 2.5, אם בכלל אני אקבל פיצוי על הבית. אז זו טובת הנאה שוויתרתי עליה, אבל בעיתונים כתוב שאני עושה טובת הנאה ואני דואג רק לעצמי. זה רק הסוף. עכשיו נתחיל בהתחלה. אוקיי. טוב, אני מנהלת מאבק של שכונת גבעת עמל ואיחוד שכונות ארצית שהצטרפו בחודשים... שכונת גבעת עמל זה שכונת בבלי? כן, כן, מול מגדלי יו. מגדלי יו נבנו על שכונת גבעת עמל ב' מהצד השני של הכביש. אני גרה גם בב' בצד שמול המגדלים, ממש 50 מטר מהמגדלים. אני מובילה מאבק, אני מובילה תביעה ייצוגית נגד מדינת ישראל ונגד עיריית תל אביב. אחרי חפירות וארכיונים התגלו מאות ואלפי מסמכים מהדברים שאני היום מכירה במאבקים אחרים, אבל מה שהתגלה אצלי זה פשוט הזוי. ראש עיריית תל אביב בשנות ה-50-51 היה ראש העיר אורוויץ,
התגלו מסמכים שהוא חתום עליהם בפרוטוקולים, איך לנשל אותנו, איך לא להביא את הידיעה שלנו מותר הזכות הראשונה, זכות ראשונים לקנות את הקרקע, איך לא לעשות לנו ביובים. עד היום עיריית תל אביב, אני משלמת לה בחשבון, אני משלמת על ביוב, אבל הם מעולם לא עשו לי ביוב, אני את הביוב עושה, כל אחד עושה באופן עצמאי. איך לא היו כבישים, איך כל מיני דברים איומים שבעצם על סמך זה ו-50 שנה קדימה עד היום, על כל ההתעללות בעצם בשכונות, זה בשכונת גבעת עמל, אבל בכלל אנחנו רואים את אותה דפוס בשכונות אחרות. זאת אומרת, המאבק שלי הוא על גבעת עמל, אבל אנחנו היום מתגלה, אחרי שאני כבר שנים במאבק, שאנחנו רק המיקרו. ומה שמסתבר פתאום במדינת ישראל, שאת אותה תמונה, שאותם אנשים שהמדינה הושיבה, היום מכרו אותנו ביד לא יד ובשיטה לא שיטה ובאיכשהו מתחת לשולחן. המדינה עשתה עסקה ובשנת 61 מכרה אותנו ליזמים פרטיים, לאנשים פרטיים, כאשר הזכות שלנו הייתה לקנות את הקרקע וזה הוסתר מהתושבים. מכרו אותנו כפרדס תפוזים, לא מכרו אותנו בכלל כתושבים, מכרו את הקרקע בלי לציין בכלל שיש שם תושבים, והתושבים האלה לא נפלו מהשמיים, התושבים האלו, המדינה הושיבה אותם, אלה האנשים שבגופם נלחמו מיד אחרי מלחמת השחרור, זה אנשים שעזבו בתים ביפו ובהרצליה בזמנו, זה לא היה צפון תל אביב, היום פתאום כולם נפתחו להם העיניים, כי זה פתאום האדמה הכי יקרה במדינת ישראל, והיום המדינה נותנת גב לטייקונים, ועיריית תל אביב שהיא בעלים בקרקע והיא מתכחשת לגמרי, שהיא 12.5% יש לה בעלות בקרקע, מכרה את האדמה לטייקונים, מכרה את זה למשל דוגמה במקרה שלנו ליצחק תשובה, במחיר של 19% מערכה, שעד היום הוא גם את ה-19% האלה לא שילם, זה דרך אגב, כאילו הוא הבעלים אבל הוא לא הבעלים בטאבו. עיריית תל אביב מכחישה לחלוטין, אבל בית המשפט קבע בנובמבר 13, שעיריית תל אביב, שהיזמים הם הזרוע המבצעת של עיריית תל אביב, זה קבע המחוזי, והם עדיין מתכחשים, וגם לפני חודש בכנסת, אנחנו מוכנים להיות, לעשות המסע ומתן, הם עדיין מתנהגים, גם בכנסת, כאילו שהם לא בעלים, אבל הם בעלים, והם המנשלים, והם אלה שזורקים משפחות, ולא רק בגבעת עמל. בשכונות אחרות המצב אפילו יותר גרוע, כי אותנו המדינה הושיבה, יש שכונות שלא המדינה הושיבה, ואנשים התיישבו, ובכל זאת גרים שם 50 ו-60 שנה, יש גם כמובן 10 ו-20 שנה, אני לא מדברת על אלה שגרים 10 שנים, מאבק שלי הוא למען אנשים שהמדינה הושיבה בשנות ה-47 עד 61. השחיתות, במהלך הזה, המאבק הזה חשף אותי לדברים איומים. אני היום מלי אלפסי, שמנהלת מאבק גבעת עמל, אני לא אותה מלי שהייתה לפני 7 שנים. נחשפתי לדברים איומים, כולל לפני שנתיים, על משהו מאוד גדול בעיריית תל אביב, שיכל להפיל שם את כל העירייה. הייתה לי שיחה עם שוטר בכיר במשטרת מרחב צפון רמת החייל, שמעו, אמרו, והם יודעים בדיוק מה הוא הולך לקבל בתמורה אותו בן אדם, ששחרר עשה הגדלות בנייה במיליארדים. אני יודעת, על שלב ראשון רק זה היה 160 מיליון, וגם מה הוא הולך לקבל בתמורה, אני פשוט יודעת. יש לי המון חברי מועצה שהם חברים מאוד טובים, מכל הסיעות, לא אין סיעה אחת, ואני יודעת כי גם ידעתי ושמעתי פה ושמעתי שם, המשטרה לא עשתה עם זה כלום. המשטרה לא עשתה עם זה כלום, וזה פשוט נורא והיום. אנחנו מתנהלים היום, אני גם מובילה חוק בכנסת למען תושבי גבעת עמל, וכעת גם מתווה לפתרון של כל השכונות כדי שלא יהיו פינויים, כדי למנוע את הפינויים. וגם שם, בלי להגיד שמות, מצער אותי מאוד להגיד, אני שנים עובדת עם חברי כנסת, וחברי כנסת מקסימים. יש ויש, מהרבה סיעות. אני לא קשורה לאף מפלגה, ואני לא מובילה, ולא נותנת פה שם של אף אחד, כי אני גם במאבק שלי לא... כל מי שבא לעזור, אהלן וסהלן, כולל אחמד טיבי, שלא תתבלבלו, גם הוא קיבל ממני מכתב. אבל מה שהתגלה, לא משנה, חבר כנסת מסוים, שמוביל לנו, מוביל חזק, אני פתאום מגלה שמה, מאפיה, אני לא רוצה להגיד, אני פשוט מאפיה בתוך הכנסת, דברים שאני לא פתחתי את הפה, אבל הזעזוע שלי הוא עמוק. הוא עמוק כל פעם יותר ויותר, המצב הוא יותר גרוע מכל מה שאזרח ברחוב חושב. בתוך הכנסת פשוט מתנהלת מאפיה. הוא ראה דברים בתוך ראש בית ראש הממשלה. תאמינו לי שאני מקורבת לחברי כנסת שכרגע אפילו המכפישים אותי, אותם עורכי הדין, כתבו שאני כל היום בשיחות עם החברי כנסת וזה, הם גם השתמשו בי לשם כך. אוקיי. למה אתה אומר? לא, צריך להוציא את זה החוצה. זה יצא, תקשיבו. כבר קיבלתי איומים קלים בהתראות קלות.
לא, לא משנה. אני רק רוצה להגיד דבר אחד. אני... עכשיו אני אקפוץ למשהו אחר. לפני שנתיים, אני מאוד במאבק עם רפי רותם. אני מובילה גם את מאבק הנכים. אני מובילה את מאבק... אחת מהמובילות, לא לבד כמובן. למרות שרצו שאני אהיה פה מובילה, ולא, פשוט אי אפשר להיות, לקחת את הכל. אני עובדת מאחורי הקלעים, עוזרת ונותנת גב להמון מאבקים, מה שניתן. המאבק של רפי רותם זה מאבק, זה קודם כל שאנחנו חברים גם מחוץ, ואנחנו מכירים הרבה שנים. זה מאבק פשוט נורא והיום. אני כבר לא מדברת על ההקרבה של חושף שחיתות בכלל בארץ. חושף שחיתות בארץ, בהתחלה כולם עושים לו כפיים, ואחר כך פתאום היא תהופך לאיזה פושע. אני שומעת, אני מאוד מאוד תומכת במאבק של מני. ואת האמת, אנשים שמכירים אותי ממאבקים אחרים, מה זה מלכלכים עליו? זה פשוט לא מובן. כאילו שהוא מקבל כסף לעשות את המאבק, כאילו שאין לו מה לעשות, לעזוב משפחה וללכת במוצאי שבת. אני שומעת דברים איומים ואומרים לי כאילו למה את הולכת, ואני פה התנצלתי שבחודש האחרון לא הייתי כי באמת הייתי חולה ושפעת שנגררה ובסוף דלקת ריאות, וזאת הסיבה שלא באתי. אני לא עושה חשבון לאף אחד, יותר גרוע ממצב שהגעתי, לא יכול להיות. אני גם נתבעת על ידי עורכי הדין, הם גם מאיימים, גם כל מיני הוצאות דיבה כאלה, אני לא פוחדת, כי אני מעולם לא אמרתי דבר שהוא שקר. גם את האיקונים, גם לפני יומיים שלושה קיבלתי מהטייקון השני קוזאינו, ואת רואה, אני הבטחתי לך שאני אפצל את המשפחה האחרונה, פיציתי בהתכתבות. אז זהו, את חייבת להפסיק להכפיש אותי בפייסבוק. אני כתבתי לו, מעולם לא הכפשתי, כל מה שכתבתי זה דברי אמת. מה לעשות שהדוח של האמבולנס אומר שדחפת אישה בת 82 ושברת על הצלע, מה לעשות? מה זה, מה לעשות שהמשטרה פתחה תיק? אין, אני לא משקרת, אני פשוט מעתיקה, אני הכל מגובה במסמכים. והוא כותב לי את זה, ועל מה הוא מדבר? על אישה בת 82 שהוא זרק מהבית, והוא הבטיח לה 400,000 שקלים, הוא פשוט זרק אותם, כבר הבית נהרס, והם לא רצו לקחת, וחלק מהכסף הלך. ועכשיו הוא השלים לה את 100,000 אחרונים. אבל איפה עוד 10 משפחות שלא קיבלו אגורה? אבל הוא כבר אומר לי, את הבטחת לי, תתני את המילה שלך, את לא עומדת במילה שלך. זה המצב. לגבי שחיתות קצת יותר גבוהה, היועץ המשפטי ומבקר המדינה, אני פגשתי באקראי את היועץ המשפטי לממשלה, את ויינשטיין, בבית חולים יחילוב, באיזו בדיקה שעשיתי עם אמי, והוא היה באותה מרפאה. ואני כל כך הלב שלי עם רותם, כי אני יודעת את המחיר הכבד שהבן אדם משלם, שילם ומשלם וישלם בעתיד, שזה פשוט נורא. ולא יכול להיות שמדינה שלמה יודעת, וכולם יודעים, כולם יודעים, אין כמעט חבר כנסת שלא יודע, וכולם יודעים ושותקים. לשתוק זה להיות שותף לפשע. אם אתה יודע על פשע ואתה שותק, אתה שותף לפשע, צריך להבין את זה. ושם למעלה לא מבינים את זה. ופניתי אליו בעדינות, לא רציתי ככה שלגרום למעדינות, זה גם במחלקה, ובדרך כלל הם ישר אנטי ולא עונים, ודווקא רציתי לפתח שיחה, ובאתי אליו מאוד בטוב, ואני גם יודעת לדבר, אני גם לא רבה עם אנשים, אני תמיד באה לדבר, כי מאוד חשוב לי מה הצד השני חושב, ומה באמת, גם אם יש התנגדויות, מה הם ואיך מתקדמים. ואז אני אומרת לו, שלום, וזה הצגתי את עצמי, אמרתי שקוראים לי מאלי אלפסי, יש עוד סרט פחד? כן, עוד מעט. אוקיי. אבל רק דבר קטן שכזה, ושזה משהו שבאמת הדליק, לא נורא, נורא הייתה דולקת קודם, אבל זה כבר הדליק את כל הצ'קות במוח, ובעצם מה שנאמר זה ככה. אני שואלת את ויינשטיין, אתה מכיר את הסיפור של רפי רותם? אז הוא אומר לי, אז הוא הסתכל עליי, קודם כל הוא נעצר להסתכל עליי, אמרתי לו, אני לא באה לריב, אני באתי, חייכתי. אמרתי לו, אני רק רוצה לדעת, כי כל כך מכפישים אותך, וכל כך כולם באים אליך, והפגלות, אני רוצה לדעת, אתה באמת יודע את הסיפור של רפי רותם? אז הוא ענה לי עם הראש, הוא עשה לי כן. אז אמרתי לו, איך זה יכול להיות שאתם יודעים, שאתה יודע, ולא נפתח את חקירה? אז הוא התחיל לעשות, אז הוא אומר לי, מה לעשות? אני אומרת לו, מה זאת אומרת מה לעשות? אז הוא אומר לי, כאילו, יש אנשים, כאילו, באותה שנייה הבנתי, ואמרתי לו, באותה שנייה הבנתי שהוא לא קובע, וזה אסון. אם הוא לא קובע, והמבקר לא קובע, והחבר כנסת לא קובע, מי כן קובע? מי מניע את החוטים? מי מניע? ועכשיו אמר פה יום, הערב רותם, שהבעיה שלו זה מהפרקליטות. ברור, כי הכל מונע משם, כולם מקבלים הוראות מלמעלה, וזאת בעיה. איפה הדמוקרטיה בעצם? אני יכולה להמשיך עוד לדבר שעה, אבל... סליחה, אפשר שאלה? עוד מעט. אותי? אותך, כן, כן, נסיים. כן. מדוע לא כל תושבי גבעת עמל קיבלו פיצוי? מדוע רק חלקם? שאלה נהדרת ואני אענה לך. בשביל שתשובה יבנה את המגדל הראשון, הוא היה צריך לפנות 14 משפחות. והוא לקח באופן אקראי. אני מעולם לא נתבעתי, הוא יכל לקחת גם אותי.
וחלק מאלה שפונו זה אנשים שבכלל לא היה להם צו פינוי. הם הלכו לפי גוש חלקה וניקו את השטח, וזרקו שם אנשים סבים וסבתות, כאילו זרקו שם אנשים מאוד מבוגרים. אני כבר לא מדברת על הילדים שגרו וישבו באותה חלקה. בטח שכן, מה זאת אומרת? אגב, בהפגנה, הפנים שלך, מהפנים שלך מוכרות. אני הייתי שם. חמודה, הפנים שלך מוכרות. אוקיי, אוקיי, אנחנו נמשיך אחר כך, ובשמחה אני אענה עוד על עוד שאלות. אז תודה למלי המדהימה ולסיפור המצער הזה כאחד. אנחנו נעבור ממאבק דיורי על הבית, תבדקו איפה אתם גרים, מה קורה עם הבית שלכם, כי למלי זה קרה פתאום. יש גרושים בקהל? אין? רק על... וואו, גרושות, גרושות. גרושות, יפה. אז יש לנו פה את גיא שמיר, שהוא נראה לכם בחור טוב, אבל הוא... אבל תשכחו מזה. אבל הוא אבא עושה מהפכה, הוא ענק מהחיים, הוא מוביל חברתי, וכדאי לכם לדבר איתו, הוא מרתק. ואנחנו נשמע על המאבקים שלו, אבל בעיקר על אבא עושה מהפכה. אהלן. לא כל יום אני מסכים להשתתף בפאנל שמצלמים אותו ולבוא לדבר, ולפעמים אין ברירה. ואני אתחיל עם התחושה שלי ממה שפה החברים סיפרו. לדעתי המצב שלנו כרגע בהווה הוא באמת יוצא דופן. לא ברור אם אנחנו במצב טוב או מצב לא טוב, תכף אני אסביר את עצמי, זה קצת דיסוננס. אבל בתכלס, ממה שאני מזדהה פה אחי, מה שנאמר, ובא לסכם קצת את מה שנאמר, את כל האחריות אני מטיל על המערכת המשפטית ועל השופטים, גם על הנדבכים של המשפטיים בתוך המערכת הקיימת. בעצם כל מי שנותן חסות לכל מה שקורה, וזה החל מ... אין אף בן אדם במגזר הציבורי שעשה פשע כלשהו. אין אף אחד שנכנס לכלא בגלל זה. אין אף אחד שהודח. מקסימום מזיזים הצידה, מחליפים תפקיד, הופכים משהו, מדי פעם זורקים איזה בעל תפקיד בכיר או במעמד בינוני, וזורקים אותו לציבור, מקריבים אותו, הוא גם שותק, עושה עסקת טיעון, בחיים לא יספר מה באמת קרה ולא יהיה הליך, כדי שלא נדע מה קורה שם. וזה בעצם נותן חיפוי למערכות שלמות, שבקצה קצהו של העניין, וזה לקח לאנשים כמה וכמה שנים של מאבקים, אבל לגוף שקוראים לו מועצת האבות, שמאגד את כל ארגוני האבות וכמה ארגוני אמהות, זה כבר ברור כמה שנים, ולכן לא מזמן הפעלנו תוכנית באים לשופטים, שעובדת כרגע באופן שקט, חלקי, וצוברת תאוצה. ומסתבר שבעצם כל המפגעים שלנו וכל המאבקים שלנו בסופו של דבר מגיעים לבית משפט. אם באמת נוצר איזשהו כוח חברתי-אזרחי בסיסי, שזה גם לא דבר מובן מאליו, נדיר שיש בן אדם שיצא למהפכה. מעטים אנשים שמוכנים לשינוי בכלל. המערכת הקיימת היום, המערכת המשפטית, היא בעצם תוצר של 20-30 שנה, יש שיגידו 40 שנה מששת הימים, של הצטברות, של אגוטריפ וגועל נפש אנושי, שהגורם האנושי הוא מזמן לא כל ישראל חברים, ומזמן אין יהדות ואין ישראליות ואין כלום. יש פה אטרף של תפוס כפי יכולתך על בסיס שכנים במצב רגיל, וביום יום גם על משפחה ואחים וחברים ולא משנה מה. אנחנו מדינה מאוד מורכבת שקל מאוד לערער אותה, קל מאוד להלך על כולם אימים וטרור ופחד ואימה חיצונית. קל מאוד לגרום לבן אדם מן השורה להרגיש מאוים כלכלית, ביטחונית, ערכית, לסכסך. אנחנו לא מדינה פשוטה שמורכבת מכמה גורמים. אנחנו מורכבים מ-12 שבטים, זה משהו יוצא דופן, בלתי ניתן בכלל להתנהלות. וקל מאוד לסכסך בין אחד לשני, והיום צר לי להגיד, וחס וחלילה, שאף אחד לא ירגיש מאוים ממה שאני אומר, או פחד. כי האיום היחידי והפחד היחידי שיש לנו הוא מעצמנו, כל אחד ואחד מאיתנו, שאנחנו, סליחה, העם, המדינה, השכנים, המשפחה, אנחנו כל אחד מאיתנו הכל. כלומר,
אנחנו אחראים בעצם לכל מה שקורה כרגע. פה עוד יש פעילים. לא צריך להוביל מאבק, צריך רק לעשות משהו קטן כל יום. זה, אנשים לא מבינים שכרגע אנחנו לא חיים בדמוקרטיה. אני המאבק שלי בעצם, אני פעיל חברתי מגיל קטן. אבל בעצם יצאתי למהפכה שהתגרשתי וגיליתי שאין לי זכויות. הילדים שלי בסכנה בעצם קיום המדינה. המדינה פוגעת בילדים שלי ובי, בבריאות שלנו. משבשת אותנו למען שיטה שכבר לא קיימת בעולם. שיטה שהפער בינה לבין המציאות הוא לא איזה פער, הוא תהום. ובעצם גורסים אותנו, את המשפחות, שזה בסיס קיום החברה והעם, כמזון למערכת שבאה לקיים מדינה עם מערך מנופח, החל מכל דבר בעצם וכל משרד, כאילו שאתה, אני התגרשתי, עשו מסיבה, אמרו, גיא שמיר התגרש, יאללה יופי. אז לקח לי כמה רגעים, ומאז אנחנו נמצאים בתוכנית מאוד מקיפה ומעמיקה, שהיא רב משרדית, היא כוללת את כל המשרדים ואת כל התפקידים. אחד התפקיד, בעלי התפקידים העיקריים, שמכשילים את המדינה והעם, הם היועץ המשפטי לממשלה, מבקר המדינה, נציב תלונות שופטים, אולי אתם בכלל לא יודעים שיש דבר כזה. אליו אתם פונים אם יש לכם ביקורת על שופט. אני לדוגמה, שופטת שלי כרגע, שהיא אחראית על גורל ילדיי וגורלי, ובריאותינו וכו' וכו', וזכויותינו הבינלאומיות הבסיסיות, היא חברה שלי מהצופים. כן, אני מכיר אותה מהצופים. היא מפטפטת עם אחותי התאומה. אני מכיר, יש לנו עשרות חברים משותפים. היא לא מוכנה לפסול את עצמה. זה... יש שתי אפשרויות, לפנות לנציב תלונות שופטים או לנשיאת בית משפט עליון. על הדרך היא לא מקבלת שום החלטה בלי מערך שלם של משרד הרווחה ומשרד המשפטים, והיועץ המשפטי לממשלה, כל דבר בנוגע אליי עובר דרכו. זה טירוף? אני כולה התגרשתי, המדינה הוציאה עליי כמה עשרות מיליוני שקלים כבר. עכשיו אני לא פרייר, אצלי זה בעשרות מיליונים, אחרים זה עולה מאות אלפים, עשרות אלפים, עם פרנסה של היקף של עשרות מיליארדים בשנה לעורכי דין, בתי סוהר, שוטרים, פקידות רווחה. אני, רשימה של אנשים שמתפרנסים מסכסוך משפחתי, שבמקום לסגור אותו הוא לוקח שנים. בדרך אנשים מתאבדים, נהיים דרי רחוב, זה מכלול הבעיות שאני עוסק בהם מרגע שהתגרשתי, שאני בכלל סך הכל ציפיתי שאני אמשיך בחיי וסבבה. וגיליתי שאין כלום. עכשיו, מהר מאוד התחלתי לתקן, היום כבר המהפכה של האבות היא בשלבים סופיים, ולמדינה אין ברירה, ובעצם לכולם אין ברירה אלא להכיר בזה, איך זה קרה, כי קמו כמה אנשים, אחריהם עוד כמה אנשים, עוד כמה אנשים, עוד כמה אנשים, עשו עבודה מקצועית, כי מהפכה זה דבר מקצועי, אין ברירה, אם עושים את זה לא בצורה מקצועית, אז זה לא קורה, ופשוט, סליחה, לכאורה כביכול, ובלי שאף אחד מאוים, פתחנו בהתנגדות עממית. זה מה שאתה עושה אם לא עובד. אין הרבה ברירות אחרות. עכשיו, נדיר עוד יותר שיוצאים אנשים מתוך המערכת, שזה דבר נדיר ויוצא דופן. רוב האנשים שאני מכיר פשוט הגיעו מהתסכול האישי שלהם, עם היכולות שלהם, עם המשאבים שלהם, ונתנו בכל הכוח. השינוי היחידי שיש היום שהמדינה מכילה אותו לאט לאט ומעכלת אותו, זה שהכוח חזר לעם בזכות הטכנולוגיה. עוד לא לגמרי. אולי זה ערב של בשורות קצת, ואני נדיר שאני לא מאמין שאני אחזור לדבר עוד פעם בקרוב. אז אני הולך להודיע שבקרוב תקום מערכת אונליין פשוטה, שהתפקיד שלה זה להחליף את התפקידים האלה. כלומר, מה יעשה? כל בן אדם שהיום המודעות עולה וכבר יודעים מה זה פקידת רווחה, איזה מין סטן זה, או מה זה היועץ המשפטי, או מה זה איך הסיוע המשפטי עובד, או סניגוריה ציבורית, אלוהים ישמור. זה בעצם אחוז אחד מהאוכלוסייה שולט בכולנו. אבל לא בסבבה, בצדק ושוויון וכאלה, ברוע, פשע, רשע, ברמות שאין דברים כאלה מבחינת גורם אנושי, בין אויבים. האחוז הזה, אחוז מאוכלוסייה של 8 מיליון, שזו אוכלוסייה מאוד קטנה, שכונתית, הכל פה מעורבב. זה לא ארצות הברית, שאתה יכול להיעלם, להיבלע וזה. פה אין, אתה חייב להיות
אם יוצא משהו, משהו שאתם רואים בעיתון, מעורבבים בזה לפחות 50-60 אנשים, 100 גורמים, משפחות פשע, שופטי, הכל, כולם מעורבבים בזה איכשהו. בסוף אנחנו מקבלים רק טפטופים של הונאה וספינים, לא נדע את האמת, רק מי שעבד בתוך המערכת ויצא ממנה ורוצה לספר, זה נדיר, כולם סוגרים עסקאות טיעון. הנה, הרב הראשי, אנחנו, הוא סגר שלוש וחצי שנים בכלא, זה אומר שסביבו יש לו 150 פועלים במערכת שחיתות הזאת, והוא לא יכול להסגיר עכשיו להפיל שבט שלם, אז הוא ייתן 3.5 שנים במקום מאסר עולם. בכמה אנשים פגע בחייהם, הוא דוד. אנחנו מסתכלים על אישה וההשלכות של מה שהיא עשתה, לא הוא דוד, אנג'לינה ג'ולי, בחיי אדם, בחיי אדם, השלכות על משפחות, כמות משפחות, כמות עסקים, כמות אנשים, כמות ילדים, זה פשעים נגד האנושות. למה? מה עושה פשעים נגד האנושות? פשעים נגד האנושות, מי יודע? שיטתי. פשעים, אבל שיטתי. כלומר, עברו דרכה כמות. יש כאלה במדינה, עשרות. אנחנו בחיים לא נדע עליהם. אם נדע עליהם, הם יצאו בזול, או כלום. היא כלום. יש עוד רשימה של דברים כאלה. זה משהו שרץ היסטורית עשרות שנים אחורה ונבנה בקפידה. כל שופט שנבחר בעשר שנים האחרונות, מבחינתנו, אנחנו, מועצת האבות, נחשב בינינו פושע. תקשיבו טוב. היום בוחרים שופטים, כל השופטים שנבחרים היום, דרדלה. בחז"ל, התנ"ך קראו להם שופטים קטנים, אפילו לא. זאת פקידות משפטית. אין להם שום שליטה, אין להם שום יכולת להחליט ולהשפיע, אין להם אומץ, והם מפחדים להביא תקדימים, הוגנים, צודקים, הם מכוונים להגיד את שלהם, הם מפחדים פחד מוות. היום ממנים שופטת, שופטת שלי מונתה, היא לא מריחה, היא לא מסריחה, היא לא מפחידה, לא יוצא מן התקדים, היא פקידה, היא תעבוד במערכת שלהם בלי לדעת שהיא אפילו לא השן ג'. היא בחיים לא תעשה מה שהחבר'ה האלה פה עשו, וזהו. ואנחנו במערכת משפט סטגנטית שלא קיימת בעצם, רק למראית עין, בעצם כי רוב הדברים שקיימים במערכת המשפט, 80% הם שטנץ. עושים עלינו העורכי דין ולשכת עורכי הדין וכולם ים כסף על שטנצים שכל אחד יכול לעשות בייצוג עצמי. צריך לעשות פה תיקון כללי, מדובר במפלגה, מדובר במערכות שיודעות לאסוף נתונים ופשוט לתבוע שופטים מחוץ לארץ, מהארץ, הפגנות. הם יתחילו לעשות עבודה, המערכות יתפוררו, השחיתות תתפורר גם כן. עוד משהו קטן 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 שלמדתי מהמדינה, למה אנחנו לא יודעים על דברים, חוסכים מאיתנו שלא נעשה את זה בעצמנו. מה זה אומר? אין הפגנות שלא נעשה את זה בעצמנו, לא משדרים, לא יודעים, אין מתאבדים, מפחדים לדווח כמה מתאבדים יש, מפחדים לדעת כמה נכים יש בשנה, ממה הם נהיים נכים. אף אחד לא לוקח אחריות על שום דבר. רוב הפשיעה ורוב המוות, המדינה היא והמגזר הציבורי הם גורם מספר אחד, כולל כולם. אפשר לפתח ולהרחיב כמה היקף המערכות, השילוב ביניהם, כמה אין יותר הפרדת רשויות. השופטים מעורבבים עם עורכי דין, מעורבבים עם הפוליטיקאים, הפוליטיקאים פושעים, השופטים פוליטיקאים, המגזר הציבורי הפריט את עצמו, השאיר את עצמו. כלומר, היום אתה צריך לעבור תהליך כפול במערכת רגילה, מערכת מופרטת, התקציב עלה, המגזר הציבורי התרחב. מה קרה? כל התופעות האלה, אין דרך לעבוד איתם, חוץ מתיקון כללי כולל, וזה מהפכה, זה אומר רק אחריות אישית של כל אחד, תחביב וספורט לאומי, לעשות משהו קטן פעם בשבוע בחדר כושר, ופעם בשבוע מהפכה קטנה. וואו, תודה לך. לגמרי, תודה שהודעת אותנו לגשת לבית המשפט, תודה שבאמת נתת לנו כזה כיף. אפשר לשאול שאלה? אחרי זה בסוף הסרט. למה אתה לא מאחד כוחו את אימותי לאיבן? נכון, נכון. כולם, אני עם כולם עובד כל הזמן ברצף. גיא עושה מלא מלא דברים. כולם. מוטי לייבל קיבל את המגפון שלו הראשון. לא, הוא מדבר איתך אחרי זה כמה זה.
ושאר הדברים ממני. אז כמו שגיא אמר, צריך לעשות ריסטארט. תטרידו אותו אחר כך איך לעשות את זה, הוא יכוון אתכם וילמד אתכם. ועכשיו נעבור לאדם הדגול הזה, שקשה לו לקבל מחמאות, אבל באמת, כל מה שמעניין אותו זה המהפכה הזאת, ולא כי הוא רוצה להיות בראש, אלא כי הוא רוצה שיהיה לנו טוב. אז נקבל את גיא ג'אנה, שיספר לנו קצת על כל העם. יפה על הפרשת. טוב, אני יכול לספר על הרבה מאבקים שהייתי מעורב בהם. אני מכירים אותי ממאבק הגז, מאבק נחשולים, מאבק הדיור. אבל אני רוצה להתרכז דווקא במה שבאנו אליו היום בערב, שזה היועץ המשפטי לממשלה ומבקר המדינה. אני אשמח להזמין אותו להמשך. אני לא מכיר אותם. לא הכרתי אותם יותר מדי. אני מכיר את רפי ואת המאבק של רפי, ואני יודע שהוא נמצא אצל מבקר המדינה כל יום רביעי. ואת מני פגשתי לפני כמה שבועות בהפגנה אצל מנדלבליט. הזמין אותי כפיר. אז כשהזמין אותי מני, כשמני דיבר איתי והיינו בהפגנה בעצם, אמרתי, רגע, אנחנו מוצאים הפגנה אחרי הפגנה, ואני הוצאתי הרבה הפגנות לרחוב. עשרות אלפים, וגם הגענו למאות אלפים ב-2011. האם באמת כדאי כאילו להריץ את כל האנשים האלה לשבת לשבת ורביעי לרביעי, כאילו להפגנה אחרי הפגנה? ומה שהיינו עושים בדרך כלל בתקופה שהיינו בהתעוררות, אני הקמתי את התעוררות בזמנו גם, היינו חושבים מה הפתרונות. אז היינו חרשנים קצת. אז אני יוצא רגע מהמאבק ואני עובר לצד של החרשנים שיש פה. החננים. כי החננים מאוד חשובים למהפכה. מאוד. והחננים פשוט מה שהם עושים, הם הולכים לחבר הכי טוב שלהם שזה גוגל ומתחילים להבין מה קורה. אז התחלתי להיכנס ואמרתי, טוב, יש לי את היועץ המשפטי לממשלה, מה הבעיה שלך מני? הוא לא פותח חקירה. למה הוא לא פותח חקירה? בוא נראה. אז אם תיכנסו, יש בעצם גוגל, תחפשו היועץ המשפטי לממשלה, שמתי לינקים באיבנט ושמתי לינקים בעמוד שלו בפייסבוק. אז אפשר לראות במהירות ככה שעוברים על הדברים שהיועץ המשפטי לממשלה בעצם, קודם כל יש בו ניגוד אינטרסים מובנה בפנים בתוכו. למה הכוונה? היועץ המשפטי לממשלה מצד אחד הוא בעצם הפרקליט של המדינה, העורך דין של המדינה, זה שעוזר להם לכתוב את הצעות החוק, מלווה אותם כל יום, זה שהוא אחראי על התביעה הציבורית, על הפרקליטות הציבורית, והוא יושב בעצם עם הממשל כל יום, והוא אמור לפתוח נגד הממשל הזה בחקירה? ניגוד אינטרסים. עכשיו, זה ניגוד אינטרסים מטורף, כלומר, אני לא יודע, כלומר, אם אני יושב עם מישהו שאני עובד אצלו בעצם ביום-יום, והוא חבר שלי, כי יש צ'פחות, והנה אנחנו יושבים פה בחבר'ה, ואם אני אראה את רפי באיזה מקום מסוים, אז אני אעזור לו. אז למה שיפתח היועץ המשפטי לממשלה חקירה נגד ביבי? עכשיו אני עוזב את מנדלבליט, לא מעניין אותי מנדלבליט, לא מעניין אותי גם ביבי, ביבי זה עבר מבחינתי. אני לא צריך לריב על ביבי. אבל אם אנחנו רוצים לבוא ושיהיה לנו יועץ משפטי כמו שצריך, קודם כל צריך להפריד את הגוף הזה לדעתי. אם יש את זה שפותח את החקירה ויש את זה שעושה את כל שאר הדברים עבור המדינה. הם לא יכולים להיות ביחד. אז אם אנחנו רוצים באמת לאפשר שיהיה פרקליט מדיני, כלומר, יהיה יועץ משפטי כמו שצריך, אז אנחנו צריכים להגדיר את הדבר הזה, שיהיה מוגדר בחוק, שהיועץ המשפטי שאחראי על פתיחת החקירה, יהיה ממונה על ידי העם, ולא על ידי אלה שרוצים, שממנים את זה שאמור לפתוח נגדם בתיק. כלומר, תחשבו מי ממנה את מנדלבליט או כל יועץ משפטי. בסופו של דבר זה הכנסת, שמי ששולט בכנסת זה הממשלה, ואם ראש הממשלה רוצה, זה מה שיהיה. עכשיו, בזמנו הייתה את ועדת שמגר, אתם יכולים להיכנס לחפש ועדת שמגר בנושא היועץ המשפטי לממשלה, ותראו שדנו בנושא הזה והשאירו אותו בצד. ועדת שמגר עסקה בדיוק בנושא הזה, כי היו כמה שרים שהיו להם פרשיות, וביקשו שרוני בר-און, אני לא יודע, כנראה, אתה מכיר את הסיפור יותר טוב ממני, כי אני למדתי אותו ממש לשבוע. כל אחד מכם יכול ללמוד אותו בתוך כמה שעות. יש קישורים, תקראו. מה זה ועדת שמגר, במה הם דנו? אז אני אומר, הגיע הזמן כבר, אם אנחנו רוצים באמת לעשות שינוי, להחליט יועץ משפטי נפרד שאחראי על פתיחת החקירות מול הממשלה. זה תפקיד שונה לגמרי. זה דבר ראשון. דבר שני, שהסתכלתי על היועץ המשפטי, מי מבקר את היועץ המשפטי הזה? מי אחראי על הביקורת על היועץ המשפטי? אם אני, יש לי בעיה מול היועץ המשפטי, מול מי אני מתלונן? יש מישהו שמבקר את היועץ המשפטי הזה? מי? מבקר המדינה. מבקר המדינה.
האם יש איזה ועדת ביקורת ציבורית שיושבת עליו? אין. מבקר המדינה כותב פעם בשנה דוח מאוד יפה. שנייה רגע שירה. לא מגיע לשום מקום. על מה שהוא רוצה. שנייה רגע. רק על מה שהוא רוצה, על מה שהוא לא רוצה, הוא לא כותב כלום. ואף אחד לא קורא אותו, גם את הדברים החשובים. אני אגיע למבקר המדינה תכף. אז הנושא של מי ממנה אותו, גם את היועץ המשפטי לממשלה, מי ממנה אותו, תשימו לב. יש בעצם הגדרה, יש את חוק מבקר המדינה שמספר איך ממנים את מבקר המדינה, ויש את היועץ המשפטי, איך ממנים את היועץ המשפטי. אני חושב שהצורת מינוי היא לקויה באופן בסיסי. צריך להחליף את הצורה שממנים את האנשים האלה. איך תשנה את זה? איך תשנה את זה? עכשיו, איך נשנה את זה? אני עכשיו, תגידו לי אתם איך לשנות את זה. אנחנו ביחד, בסיבוב הבא, בואו נחשוב איך משנים את זה. אני, יש לי הצעה. יש לי כמה הצעות. עכשיו, אני אגיד לכם עוד דבר. זה לא רק המבקר והיועץ המשפטי, כל הדרגים הציבוריים אצלנו ממונים בדרך לא דרך. אני אעלה פה איזו הצעה שעלתה מעוד אחד מחברי התנועה, חזי אחי שחר, מכל. חזי אמר לי דבר כזה, יש לנו שלוש רשויות שאין ביניהן הפרדת רשויות, כולכם יודעים את זה, נכון? אין הפרדת רשויות בין הרשויות, מה שלימדו אותנו בעצם ביסודי, באזרחות, לא תקף. אין הפרדת רשויות אמיתית. אמר חזי דבר אחד, אולי בואו נגדיר עוד רשות, הרשות הממנה, רשות ציבורית שממנה את כל המשרות הציבוריות, שיעבדו על פי תקן, שיבחרו אנשים על פי תקן, לכל משרה צריך להיות הגדרה מה המשרה הזאת עושה. מי ימנה את הממונים? רגע, אבל למה לא להרים? רגע, מה שאני מעלה פה זה כמה הצעות בסיסיות. רשות מפקחת. יש היום ועדות כאלה, אבל הן מכורות מראש. חברים, מה שאני אומר, שבתוך שבוע, מאז שהכרזנו על האירוע הזה, עצם המידע שפרסמנו, תקראו את זה, תקראו את זה, אני רואה פה את יובל שקרא ואמר, שמע, יש לי פתרונות, את חזי, את דרור ברקת שישב בבית ולמד. אני אשמח שגם אתם תעברו ותקראו וגם אתם תוסיפו הצעות. הבחירה היא לא אצלי ביד. חוכמת ההמון, מבחינת כל העם, חוכמת ההמון אמורה לספק תשובה לאנשים שעכשיו נלחמים פה. אנחנו רוצים להניע חוק ציבורי שיונה ויוגדר גם לגבי המבקר, השינויים שצריכים בחוק מבקר המדינה, וגם מה שקרה בוועדת שמגר והשינויים שצריך להגדיר בוועדת שמגר. והסבב הבא, אני אשמח שנתמקד בנושאים האלה כרגע לגבי המבקר, ואם אתם רוצים דיון יותר רחב, המבקר והיועץ המשפטי, דיון יותר רחב על המשרות הציבוריות הכלליות, אני אשמח לעשות אותו אחרי זה. והכוח בידיים שלנו לשנות, כי ברגע שכותבים מילה, ברגע שמעלים הצעה, רעיון, עצם הכנס הזה ששמעתי את הדברים האלה, כבר יתחיל להדד, תתחילו להדד את הדברים האלה, המינויים של האנשים, הבקרה עליהם והפרדת הרשויות אצלהם בפנים. תודה. למה לא ממנים דירקטוריון כמו שממנים בחברה? אני אענה לך על זה, אני אגיד מה אני מציע. לפי דעתי, כדי לקבוע את שומרי הסף האלה, שהיום הם בכלל לא שומרי הסף, הווה אומר, יועץ המשפטי לממשלה, מבקר המדינה, פרקליט המדינה, צריכה לקום ועדה של אנשים שתרמו במדינה, לא למדינה, במדינה, מספר אי-זוגי של אנשים, שבעה אנשים, חמישה אנשים, שיש להם קרדיט של אנשים שעשו פה משהו, והם האנשים שצריכים לבחור את המועמדים האלה. ובטח לא אחד כמו אביחי מנדלבליט, שהיה מזכיר הממשלה ומונה להיות יועץ משפטי לממשלה. זה דבר שלא יכול להיות בשום מקום אחר. מילה שרציתי להגיד בקטנה על כל הנושא של שופטים, כי העלה פה גיא את הסיפור של השופטים. אני אתן לכם דוגמה ממה שחוויתי, כדי שתבינו מה זה שופטים במדינת ישראל. כשאני הלכתי לבית הדין לעבודה עם הפשעים על טייקונים שגנבו מהמדינה הזו מיליארדים, והצגתי בפני השופטת ורדה סאמט, שהיא ורדה סאמט שופטת, אני יכול להיות אפיפיור, הצגתי בפני הפשעים, חבר'ה שנייה, גיא. הצגתי בפני הפשעים, איריס. איריס, שבי. צי החוצה, ג'ינג'י, צי החוצה. קודם כל, אני ראש ארגון פשע, אז תיזהרי. הצגתי בפני השופטת הפושעת הזאת, מבית הדין לעבודה בתל אביב, ורדה סאמט, ראיות על פשעים של טייקונים, חברת גיבור ספורט, מי שמכיר, מול שרתון סיטי טאוור בתל אביב. היא לא התייחסה בכלל, זה לא עניין אותה. הסיבה היא, לטייקונים האלה היה עורך דין בשם חיים סאמט, אין שום קשר בין ורדה סאמט לחיים סאמט, הם מעולם לא נפגשו, הם בעל ואישה. ככה זה אומר.
הבנתם? זה המאפיה בהתגלמותה. אמרתי מקודם, הפתרון לקבוע את האנשים האלה, יועץ משפטי לממשלה, מבקר המדינה ופרקליט המדינה, ועדה של אנשים שתרמו במדינה הזאת, עם מספר אי-זוגי של אנשים, 5-7 אנשים, והם האנשים שיבחרו, הם נציגי הציבור, שיבחרו את האנשים האלה. כי לשים קלפי כדי שכל בן אדם יבחר מי זה מבקר המדינה, לטעמי, זה לא ישים. אז בהמשך למה שאמרתי קודם על מערכת המשפט, אני מציע שבאופן מיידי נשנה את כל תהליך השיפוט בארץ. מה זה אומר? אני הולך לבסיס של הבסיס. אנחנו הולכים לאתר שופטים בעודם צעירים. אני לא צוחק עכשיו. שופטים יאותרו באותם צעירים, הם יתחילו את התהליך שלהם בפנימיה לשופטים, יעברו את כל התהליכים המשפטיים, הם לא יהיו מעורבבים במשרדי עורכי דין ובטייקונים ובעסקים וכאלה, יהיו מופרדים לגמרי מהמערכת השיפוטית. לא יהיה להם שום נגיעה בעסקים ובפוליטיקה, הם יהיו מופרדים. הם יצטרכו להיות מוסמכים בכל המערכות, ולשבע שנים עם מנתח מתחיל את ההסמכות שלו אחרי 7 שנים, שופט צריך לדעת פסיכולוגיה ופסיכיאטריה וראיית חשבון וקצת נדלן ועוד ועוד וכו. הוא צריך להיות בן אדם, הוא צריך להיות בפיקוח, הוא צריך להיות מנותר כל הזמן, צריך לדעת מהו. השופטים שאני מכיר, ואני מכיר, לא באתי בי שהמערכת נתקלה, אלא נתקלה בבן אדם שבא מתוך המערכת, מחוץ למערכת, מכל התחומים הציבורי, העסקי והעמותות. קצת קשה להסתלבט עליי. בכל מקרה, העניין של השופטים, ביניהם אחוז גבוה מושחתים. אתם קשה לכם להאמין, כמו שעד לפני כמה שנים באים לבנקאים, היה מדע בדיוני היום לכולם ברור. מבקר המדינה, לא היה ברור. אנחנו הלכנו לישון, חשבנו יש מבקר מדינה, יופי. יש יועץ משפטי לממשלה, יופי. לא, אין. אין הפרדת רשויות, אבל אין דמוקרטיה. כרגע מה שעושים למני, מה שעשו לי, מה שעשו פה בגבעת עמל, מה שעושים לרפי, זה אנטי דמוקרטי, זה פשיסטי, זה נוגד את הזכות הבסיסית היחידה כמעט שיש לנו לצאת להפגין בכל מקום נגד כל דבר בזמן שאנחנו רוצים, בתנאים שכתובים בחוק ולא מיישמים אותם. כלומר שוטרים שרוצים להפריע לנו הם פושעים, פשוט מאוד. להפריד את השופטים מהמצב. בבית ספר למשפטים כבר, זה משהו שקורה באירופה, בצרפת, בשוויץ, אני חושבת גם. ברחבי העולם קורים מלא דברים שאנחנו פשוט לא מאמצים אותם. אחד, כי יש במדינה שלנו מאבק סמכויות בין הדת למדינה, כלומר קרי מערכת המשפט לרבנות שמשבשת כמעט כל דבר. אנחנו בפיגור אחרי העולם מבחינה משפטית, מוסרית, תרבותית, חברתית, 20-30 שנה. לפי דעתי אין שום פתרון למצב הנוכחי, מכיוון שהכל מושחת. זאת אומרת, אתם רואים כל יום בטלוויזיה, אתם יכולים, הוא מדבר על פנימיה, אבל מי למד בפנימיה? אני בדעה להביא משהו מחול, שזה גם תמיד הפתרונות שלנו, להביא מחול. אבל בגדול אני חושב שהעם צריך לבעוט ברגליים. בחוץ לארץ, בטורקיה, תסתכלו, בסין, בן אדם אחד עשה שם מהפכה. צריכים לצאת פה ולבעוט בדברים, לשבור דברים, אני מצטער שאני אומר את זה, אבל זה הפתרון היחיד שיהיה פה. שומרי הסף צריכים לפחד ולדעת, כמו שמנדלבליט יודע היום, שאשתו יודעת, שילדה בת 4 שומעת מחוץ לבית, שאבא מושחת, היא שואלת מה זה מושחת? ופה יש לחץ יותר חזק מכל דבר אחר. ואז הוא צריך להסביר לילדה מה זה מושחת, אז מה הוא עושה? הוא לא יכול להסביר, הוא אומר למשטרה, תעיפו אותה 100 מטר. אז מעיפים אותנו 100 מטר מהבית שלו, אחר כך בא חכמולוג אחד, אני קורא לו בכוונה חכמולוג, מההפגנה, והולך ליד הבית של מנדלבליט בשקט, מתגנב וצועק, מושחת, מושחת. אז יש בעיה. אז אומרים לשוטרים, והשוטרים עוצרים אותנו. תבינו איך זה עובד. אני בא מבפנים, אני יודע את הריקבון, הוא עמוק, הוא מאוד עמוק. רפי מגיע מבפנים. אי אפשר, קשה לי להסביר את השיטה איך היא עובדת. מה שאני יכול להגיד בגדול, שהאנשים החלשים צריכים לעמוד על זכויות שלהם, אבל הם לא נולדו עם העיקרון הזה לעמוד על זכויות, הם שותקים, שותקים וסופגים. אני ספקתי שנים ברכבים של השרים, ספקתי. אני יודע מי שכב עם מי, מי הלך עם מי. ספר. דברים איומים, דברים... איך רוחמה אברהם נהייתה פתאום שרה? איך?
כאילו מה, למה הכישורים? מאיפה זה בא? זה קשור להערה הקודמת. לא, אני רק אומר, אני אומר בקטן, תבינו איך זה עובד. מאבטח אישים, לוקחים בן אדם, עזבו אותי, בוא נגיד שאני מטריד מינית והכל, עזבו אותי. בן אדם אחר היום מאבטח אישים, שעובד עם ראש הממשלה, שהוא יודע מה עשיתי בתור אב בית, ורואה אותי באיזה טיול אני עם הילדים שלי, ואומר לי, תשמע, לא יכולנו לדבר, לא יכולים לדבר. אני אומר לו, תגיד לי, היית בצבא? נלחמת? מה, קנו אותך בטיפה ב-10-15 אלף שקל נטו לחודש, להיות עציץ, לספוג, לספוג? איך תחיה את החיים שלך? או שאומרים לי, כולם גונבים, כולם היו בצלחת, כולם אוכלים, עזוב, היית הולך עם הצלחת, היית ממשיך לאכול. אני בא לקחת, להביא לבן כספית, איזה תצעיר שלי בתביעה ששר נתניהו תובעת אותו, אז בטעות הגעתי לאחד שהיה מחד בצבא, והוא מבקש ממני רק לחתום, רק שאני יוציא דרכון נהיה, הוא לא רוצה לקחת כסף, הוא אומר לי, אבל אתה אידיוט. אני אומר לו, מה, אתה מחד בצבא, אתה אומר לי, אידיוט, למה? הוא אומר לי, כולם גונבים, כולם זה, תמשיך לגנוב גם, מה? היית גונב גם. קשה לי עם הדבר הזה, כי אני חונכתי בבית, לא לגנוב, וברור שאני לא אכל את הילדים שלי באוכל גנוב. אז זה דבר, זה עיקרון, אני עומד עם עיקרון. וגם יש לי את הכבוד הזה, שלא יגידו עליי דברים שלא עשיתי. זה רובנו פה, זה האיכות שלנו. אנשים כמונו יש המון, השאלה אם אתה מוכן להילחם ולהפסיד. להפסיד את ה... זה או ללכת עם הזרם, או ללכת נגד הזרם. נגד הזרם. אני מזמין את מיכל שפר, מנהלת ארגון דרי רחוב, ארגון השקט, בבקשה. אני מזמין את מיכל שפר, מנהלת ארגון דרי רחוב, הארגון היחידי שהצליח לכבוש שטח ממדינת ישראל 4 שנים במרכז תל אביב לטובת דרי רחוב, שעד שגן ארלוזרוב לא קם היו רודים בדרי רחוב, היו מרביצים להם, לוקחים להם את הקרטון, אומרים להם לכו חזרה לעיר שחזרתם ממנה, אין לנו מקום בשבילכם, אתם טפילים, אתם מיותרים, לכו לעבוד בזמן שרובם עובדים. ומיכל ניהלה את המקום הזה בשידור חי בשטח. בבקשה. אם אפשר רגע, אני ממש, כלומר, אנחנו יכולים להיכנס עכשיו, לספר סיפורי... אפשר לספר סיפורי מלחמות של כל אחד מאיתנו פה במשך לילה שלם. אם נשב, כלומר, יש לי הרבה קומזיץ כאלה שמדברים על דברים שקרו במאבקים, אני אשמח שננסה להתרכז בשיח על הפתרונות. נכון. בשיח על הפתרונות עצמם, ולא לעזוב רגע את המאבקים, את הדברים ה... אנחנו מדברים כרגע על שתי הנושאים האלה, ולהציע פתרונות כמובן רושם אותם. ואחרי זה נצביע עליהם. גיא, רק הערה קטנה וחשובה למני. אפשר להוציא רק את ה... ממש קטנה. כן, שיר. אי אפשר להתשבח. רק, אני אומרת, כשאנחנו אומרים הכל מושחת וכולם מושחתים, זה גם מייאש וגם זה לא נכון. סבבה, אז אני אומרת, בוא נזכור, יש חיתות, יכול להיות שיש המון. יכול להיות שיש המון נגוע והמון מה לתקן, אבל אפשר לתקן את זה. כי אם אנחנו אומרים הכל וכולם, אז ויתרנו, ואללה, כל אחד שיום להפוך. אני מחזק את שירה, בוא נדבר על מה לתקן. בואו נדבר על הפתרונות. איך לתקן? אנחנו מדברים על פתרונות. קדימה, מיכל. הדבר הכי חשוב, זה לא שאני אגיד, המאבק של ההוא זה המאבק של ההוא. מה אתה רוצה לחברות את זה? מיכל, תוריד את היעץ, תקליץ את המשמעות. אחד הדברים שאני בסך הכל אומרת, אני אומרת, מדברת על פתרון. הפתרון אומר שיש, הפתרון אומר שפה יש הרבה ראשי מאבקים. עכשיו, האנשים פה הם חזקים, מה זאת אומרת חזקים? הם כמעט כולם עברו הרבה מעצרים, אני עברתי רק 19. זאת אומרת שאנחנו, איך שאנחנו נראה את זה, בעצם אנחנו יודעים שהדרך היחידה שיש לנו היום זה לקום כל אחד ולא להגיד זה המאבק של ההוא וזה המאבק של ההוא. חייבים לאחד שאנשים יצאו לרחובות. אין שום דבר אחר שתגידו לנו. מזהירים אותי בערך 24 שעות עכשיו עם איזה משפט נוראי. מזהירים אותי כל הזמן, מפחידים אותי, את תלכי ויעשו לך ככה ויעשו לך... אני מאמינה בכל, אני כבר סבתא לשלושה נכדים. אי אפשר להפחיד אותי יותר, עברתי מעצרים ואחד יותר קשה מהשני. אני אישה, שמו אותי עם 12 שבחים. מי מקבל תלונות? קודם שמעתי על איזה תלונות שמקבל מח"ש, מח"ש לא מקבל תלונות. הוא שולח אותך לאחרים שיפטרו.
קומו, אנחנו הרבה, אתם לא יודעים כמה אנחנו הרבה. לכל מקום שאני משוחחת עם אנשים, מה אני שומעת? זה מה עונים לי? אז מה נעשה? במי נבחר? היום דיברתי עם העורכת דין שהצגה אותנו עכשיו במשפט מול עיריית תל אביב. היא אמרה לי, אני איתכם. רק למה לא אמרת לי? עכשיו, הבן שלה גם פעמי חברתי בשם רותם. זאת אומרת, זה מעגל ענק של אנשים שמתאחדים ביחד. ואתם יודעים מה זה לצאת לחובות? בואו נסגור את עזריאלי, בואו נהיה גדולים, אמיתיים, אז שיעצרו אותנו. משהו קטן, אני חייב. רגע. חבר'ה, אני יצאתי לרחובות, ובאמת, אני לא רוצה קרדיט. חשוב להדגיש את זה, אני לא רוצה להיות חבר כנסת או שר. יש אנשים שלא רוצים להתאחד, כי הם אומרים, הוא לוקח את הקרדיט, הוא ייקח את הקרדיט. אני לא רוצה. אני קבעתי עם אלדד יניב ועם החבר'ה יצירי העבודה, לא רוצה להכניס פוליטיקה להפגנות, וביום של ההפגנה הם לא הגיעו. למה? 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 תגידו לי אתם, אני יודע למה. הם חשבו שאתה קשור לאיזשהו פוליטי. לא, אין פוליטי. הם יודעים שלא. הם חושבים, הם לא חושבים. לא, אין אחד שיחיד שהוא לא קשור לאף מפלגה. חייב להתאחד, זה הנקודה, ומה זה אומר? אני אומר שזה בכלל לא קשור. אחדות זה חובה, ואני מעביר רגע את רשות הדיבור לאבי בנימין. הלאה. אייבי בנימין, אני רק אגיד לכם, יש פה כמה פתרונות, אני רוצה להציע פתרונות משלי, כי אני מאוד ברור לי מה צריך לעשות. תראו, אחד הבעיות שאנחנו נמצאים כאן, זה כי אנחנו מגלים ששומרי הסף בעצם לא משרתים אותנו, משרתים משהו אחר. אז יש פה דבר אחד קריטי שלא קורה כרגע, בוא נחליף מיקרופון כדי להגיד שאני צורם. אחד, עוד יותר גרוע. אפשר להרים את הווליום של שתי המיקרופונים. קודם כל, להגביל כהונה של מנהיגים. נכון. מה קורה הרי? בן אדם כאן 20 שנה מנהל את כל מערכות המדינה. את מי הוא ימנה? את האנשים שישמרו עליו קודם כל. זה טבעי. אני לא בא אליו בטענות. עכשיו, תסתכלו על ההיסטוריה. כשאחרי רצח רבין היה את פרשת דרעי, ואז בעצם הוא ניסה למנות יועץ משפטי לממשלה מהליכוד, בר-און, מי שמכיר את הפרשה הזאת, שהמטרה של היועץ המשפטי לממשלה הזאת הייתה אחת, בעצם שיסגרו לדרעי את התיק, ובעצם הוא יהיה יועץ משפטי לממשלה שיסגור לדרעי את התיק, בתמורה ש"ס בעצם יתמכו בהסכם חברון שאז היה על הפרק שהוא רצה להעביר, אגב אותו הסכם אוסלו שהוא התלגט לרבין והוא בעצם המשיך אותו, ובתמורה אותו היה, כל חקירה שלא תהיה הוא יסגור לו. ועכשיו כלקח, הרי זה התגלה איכשהו, והוא גם התאמר בערוץ אחד, והיום אתם רואים מה קורה, איך הוא סוגר את הרשות הזאת, כי הוא לא רוצה שיהיה עיתונות חופשית שתחקור. מה הפתרון שלך, אייבי? הפתרון הוא אחד, להגביל את הכהונה של ראש ממשלה, זה משהו שצריך להיות כאן 8 שנים, אחרי זה אתה לא יכול להיות, כי אתה תשחית את המערכת אם תרצה או לא. הדבר השני, והוא קריטי, זה השומרי הסף, זאת אומרת כל הרגולטורים שיושבים, המפקחת על הבנקים, המפקחת על הביטוח וכולי וכולי וכולי, הם צריכים להיות עם 20 שנות צינון. אין מצב שהמפקחת על הבנקים שאחר כך רוצה לקבל ג'וב אצל הבנקאים, בעצם יהיה לה אינטרס לעשות משהו נגדם ולטובתנו. אבל ברגע שהיא תדע שהיא לא יכולה לעבוד שם 20 שנה, אז היא, יש לה אינטרס לעשות את תפקידה טוב. עכשיו, יש היום ועדות מינויים, למי שמכיר את הפוליטיקה, למה שנקרא בכירים. אבל מאותה סיבה שראש הממשלה ופקידה וממונה והרגולטורים שלו כבר 20 שנה בוכלטריה של עצמם, הם ממנים את הוועדות האלה שישבו שם אנשים שלהם ויעשו... אבל אנחנו לא אמורים לשנות. מה אתה מציע? עכשיו, מה שאני מציע, הוועדות האלה אי אפשר... מי הציע פה פלימיות? זה פשוט... גיא שמיר. אי אפשר להביא אנשים מהירח ואי אפשר להביא אנשים מחו"ל. אבל אפשר בהחלט שכשהולכים לבחור לכנסת את המפלגה, אנחנו גם נבחר, נקרא לזה אישי ציבור,
שהם יהיו הוועדות הממנות האלו, שבעצם יהיו מחויבים לעם. ואז, זה הפתרון השלישי. זה הפתרון של כל העם, אתה מדבר על דמוקרטיה ישירה. נכון, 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 רגע. כל העם, הרעיון הוא נפלא ומדהים. אני רק אומר, תראו, את השריף בארצות הברית, מי שאחראי על המשטרה, ממנים יחד עם ראש העיר. זאת אומרת, העם בוחר את השריף, מפקד משטרה לא בוחר, כי זה העיקרון הדמוקרטיה של הפרדת רשויות. ולכן אני מציע פתרון שלישי, שאותם ועדות מינויים ייבחרו על ידי אישי ציבור שאנחנו נבחר כמו שבוחרים לכנסת. וזו הצעה שלישית אופרטיבית שאני מציע כאן לדיון. אמרתי, הגבלת כוחו, זמן כהונתו של ראש הממשלה. הייתי 15 שניות ונעביר את זה הלאה. יש לי עוד רעיונות, אבל אני אוכל לעצור פה. אנחנו רוצים כי פשוט יש עוד אנשים. אדריאנה, מצוות הקליטה של כל העם. לדבר כרגע על פתרון, אני פשוט יושבת שם ביציע ואני שומעת את החבר'ה. אני רוצה שקודם כל, על מה אנחנו הולכים. אנחנו לא, באמת, יציאה לרחובות, אני חושבת שגיא וכל החבר'ה פה באו מהמקום שיצאו הרבה לרחובות, וזהו, הבינו ש באמת, הכל טוב ויפה, אפשר לצאת ולצעוק, ופה ושם קורה משהו. אבל בתכלס, צריך פשוט לשנות את השיטה. לשנות את הדרך שבה אנחנו חיים. יש פתרון. ויש כבר דוגמאות בעולם, והעולם שלנו הולך ומשתנה, ואנחנו רוצים לשנות את החיים שלנו. שלא נצטרך, זאת אומרת, פה, כל הנושא הזה של לבקר את מי מבקר את המבקר, זה פרט אחד. אבל אנחנו לא רוצים להיות כל הזמן במאבק. לא רוצים להיות במאבק, אנחנו רוצים להיות אלה שמחליטים על החיים שלנו. עכשיו אני רוצה רגע לדבר על גיא, שנייה, הוא לא אוהב שמדברים עליו, אבל דווקא בגלל זה אני רוצה לדבר עליו, כי הוא פה, מה לעשות גיא? הוא המרכז. ונכון, יש פה הרבה גיבורים, וגם גיא הזה, וגם מני, ורפי, ואיריס יש לה את המאבק, וכולם פה, באמת, יש פה הרבה, המון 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 גיבורים. אבל אני שומעת כל מיני אנשים, מה יצא לו מזה? גיא לא רק שהוא לא רוצה להיות ראש הממשלה, הוא עושה הכל, הכל, כדי לא להיות במרכז, ואני חושבת שזה חלק מהבעיה שלנו ולקדם את הדברים שלנו שכל כך מסתתר. תאמינו חבר'ה, אנחנו, תאמינו גם בגיא וגם בעצמכם וגם ביכולת שלנו לשנות. יש איזה קריקטורה, אני לא צריך לשים אותה איפשהו, שרואים כזה, מין מקפצה כזאת, המנהיג עומד מעל התהום, וכל העם עומד, כן בדיוק, כל העם בדיוק, וכל העם לא מבין שברגע שהוא יזוז מהקרש הזה, המנהיג פשוט ייפול, וזה בדיוק מה שקורה. אנחנו כולנו מחזיקים אותם שם, ולא מבינים מה אנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים לעשות אם אנחנו נתחיל להאמין בעצמנו, ואין פה אף אחד פה שעושה את זה בשביל עצמו. אנשים פה מאבדים את הפרנסה שלהם כדי לשנות את העתיד של כולנו. אז חבר'ה, תתחילו להאמין בעצמכם, תתחילו להאמין בעצמנו. זה לא רק לצאת לרחובות. אני מצטערת שלא באתי עם פתרונות, יש פה הרבה אנשים עם פתרונות. היה חשוב לי שאנשים יתחילו להאמין פה שזה לא סתם דיבורים פה. אנחנו באמת הולכים לעשות את זה. וכמה שיותר תאמינו יותר מהר, ככה שזה יקרה יותר מהר. שאלו אותי השבוע, בלי שום קשר לכל העם, אם אני עסקן, בום. והיום מישהו שאל אותי, אחרי שהוא שמע שגרתי באלת, אם הייתה לי בסטה באלת. עוד בום. האמת שיש קשר בין עסקנים לבסטיונרים, זה כמעט אותו דבר. אני פעלתן מפלגתי, אני לא עסקן מפלגתי. שמי דני שוורץ. גילוי נאות, כל העם עדיין אינה מפלגה. ועוד גילוי נאות או לא נאות, זה שאנחנו בימים האלה נכנסים להילוך גבוה מאוד כדי להפוך את כל העם למפלגה. כל העם זה המשך של המחאה וזה המשך מתבקש. המחאה הצליחה לשנות משהו בתודעה הפוליטית. היא פחות הצליחה לשנות בתודעה הציבורית. אבל היא התחילה תהליך של שינוי תודעתי בציבור הישראלי.
וכל העם בעצם בא כמפלגה לסיים וליישם את התהליך הזה. ואני מדבר על התהליך של הבאת כל העם להישמע באמת ולהיות מורגש באמת. ולשם כך כל העם בא עם המנגנון הזה של דמוקרטיה ישירה, שאנחנו עוד מנסים להגדיר את השם המדויק אם זה דמוקרטיה ישירה, אישית או אחרת וכולי, אבל זה לא משנה, העיקרון משנה. כל העם, למי שלא הבין עד עכשיו, זו מפלגה מזן אחר, זו מפלגה שהיא תולדה של הפוליטיקה החדשה של ה-121, שמנסה להביא באמת את העם, את הקול של העם, אל הזירה הפוליטית גם. להישאר ברחובות, כי הרחובות זה חיינו. העם בא מהרחוב, אלא מאיפה הוא בא? המהפכה הצרפתית באה מהרחוב, והיא שינתה את הכל לנצח. דמוקרטיה ישירה, המפלגה מפתחת איזשהו אפרטוס גם טכנולוגי, מנגנון טכנולוגי שיאפשר לאנשים, לחברי המפלגה, להביע את קולם, להחליט החלטות, החלטות שאחר כך יתגענה גם לכנסת. כל העם יהיה מהבחינה הזאת גם איזשהו וירוס, כי ברגע שמפלגות אחרות יראו שיש פה מפלגה שמנוהלת על ידי אנשים, המפלגות האחרות לא יפגרו, כי גם שם יש אנשים, וגם שם אנשים רוצים שכולם יישמע. אז אנחנו הולכים להיות וירוס טוב, וירוס שיכניס את הרעיון הזה, בין היתר, את הדמוקרטיה הישירה, את הקול האותנטי של העם וכו'. אז בשביל זה צריך מפלגה, ואנחנו פועלים כדי להקים את המפלגה הזו, אבל בשביל זה גם אנחנו צריכים אתכם, את העם, את העם היושב פה, וגם במקומות אחרים עכשיו. אנחנו צריכים אתכם, כל אחד עם מה שהוא יכול, כמה שהוא יכול. אנחנו לא צריכים הרבה, אנחנו צריכים קצת מכל אחד. כל אחד הוא נר קטן, אבל כולנו אור איתן. עמוס, בבקשה. אני רוצה להציע רעיון שמלווה אותי מאז שהתחלתי את הפעילות שלי במסגרת כל העם. אני חושב שהוא באמת המפתח איך לצאת מהפלונטר שאנשים בצדק אמרו פה שממש לא פשוט לעשות את השינוי. רק יותר קרוב במיקרופון. אני חושב שהפתרון יכול לבוא עם מפלגה תצליח להריץ ולהעביר חוק שנקרא חוק משאל עם, שיאפשר לעם להעביר חוקים במסלול שהוא עוקף את כנסת ישראל. הוא לא בא במקום הכנסת, הוא בא במסלול עוקף. עכשיו תגידו לי, אי אפשר להעביר חוק כזה, כולם התנגדו, אני יודע, אני מכיר את הארגומנטים, אבל במצב שבו קואליציות צריכות לפעמים נשענות על מפלגות של 4, 5, 6 צירים, אני לא חושב שזה דבר שהוא בלתי סביר שאפשר יהיה להעביר חוק כזה. עכשיו, חוק משאלי עם קיים בעולם, בהרבה מאוד ארצות, ב-27 סטייטס בארצות הברית זה קיים, זה קיים בשוויץ, זה הכי מודל הכי ידוע, ובעוד הרבה מדינות. החוק הזה למעשה לא ממומש בזה שהעם קובע את כל החוקים, אלא הוא נותן לעם חרב, הוא מעל ראשי המחוקקים את המידע שכל חוק שלא יצחן ביניהם הוא יתפסל או יועבר חוק אחר. ואת כל להעביר את כל החוקים שפה צריך להעביר בשביל לייבש את הביצה אי אפשר יהיה לעשות אם לא יהיה חוק אחד שיאפשר לעם לכפות את רצונו מעל כל השיקולים של הפוליטיקאים. תודה רבה לעמוס. זה נורא מרגש אותי שאנשים באים לפגישות שלנו וככה מתעניינים והרוחות סוערות, כי בעצם הדבר הכי חשוב, דני אמר את זה בקטנה, זה האמונה שלנו בכוח שלנו לשנות. הווירוס הזה שהוא מדבר עליו, זה לא רק הווירוס בכנסת של הדמוקרטיה הישירה, זה הווירוס של התקווה. כי אנשים יצאו לרחובות, דברים התחילו להשתנות, אנשים הבינו שיש להם כוח והשפעה, לא מספיק. אז העשייה, כל עשייה, כל מאבק, כל אחד פה שמשתתף, משתתפת במאבקים, מכירים את האדרנלין ואת זה שנכנסים יותר ויותר למוד שמבינים שאפשר לשנות דברים. ואם זה ידע שנצבר, ו...
והבנה איך המערכת עובדת ומה אפשר לשנות. אז זה נורא נורא חשוב, ואנחנו מתחילים פה צעדים ביחד. בעמוד של כל העם, או באיבנט מי שומר את שומרי הסף, יש את התמונה הזאת. אם תיכנסו ללינק שיש בתמונה פה, יש פשוט לינק על התמונה, תגיעו ממש למערכת. תצטרכו לעשות לוגין דרך ג'ימייל או פייסבוק, ופה יש הצעות בשינוי חוק מבקר המדינה. שי, סליחה רגע. איך מוסיפים? שנייה. תודה למני. מני, תודה רבה. תודה רבה, ביום שבת. בואו יום שבת להפגנה שלו. נשת לסערה. להצביע. תכף אני... נתנו לי רק שנייה בבקשה. בשביל להוסיף הצעה, יש לכם את הכפתור פלוס פה. כותרת הצעה, שם הצעה, אישור, והיא באוויר. להצביע, אני לא צריך לספר לכולם איך עושים לייקים, פשוט, נכון? מורידים לייק, מוסיפים. אפשר להצביע רק להצעה אחת? שימו לב, כאילו אפשר להיכנס לכל דבר, והדברים משתנים, כאילו השתנו לכם אונליין, התוצאות. הדברים שיש פה הם פתוחים לכל אחד מהבית, גם עכשיו אם יש מי שורה מהבית הוא יכול להיכנס להצביע. הנושאים שיעלו פה ייכנסו לעריכה של צוות, ואני קורא לאנשים שרוצים להצטרף לצוות של עריכה בנושא שניפגש את רוב הפגישות מהבית, מוזמנים להירשם אצלנו, לפנות אליי, אני ארכז את הצוות הזה בחודש הקרוב בשביל שנוכל להביא הצעת חוק קוהרנטית מכל ההצעות שיעלו במשך השבועיים הקרובים. אז אתם מוזמנים כבר להיכנס. אני רוצה להזמין אחריי את כפיר שנמצא פה. כפיר מרכז פעילות שטח. ורפי, גם החבר'ה שלך, רפי, כל יום רביעי יש לו פעילות אצל מבקר המדינה, וכפיר מארגן את ההפגנות עם מני בימי שבת אצל מנדלבליט, ומארגן את הקבוצה שנקראת בני חורין. כפיר, בבקשה. קצר זה יהיה. ההפגנה, יש מישהו שלא יודע איפה ההפגנה ביום שבת? מישהו שלא יודע איפה זה בתחתית. פתח תקווה, רועי אלעזר 6. אתה יודע בעל פה. חצי מאיתנו כבר מורחקים מהמקום, אבל מי שעוד לא מורחק יכול להגיע. הסיבה שאני פה זה בגלל שאני חושב שאפשר להשתמש במערכת של כל העם ולענות לשאלה של רותם קודם, של איך אנחנו בוחרים את האנשים האלה. את האנשים שיהיו גוף... כן, ששומר על שומרי הסף. זאת אומרת, אנשים שעשו, כמו שאמרת, ונתנו מדמם בלי להרוויח שקל, וניסו לשחרר אותם, ולא הצליחו, ואנחנו יודעים שהם בלתי משוחדים, הם יכולים לדעתי להיבחר על ידי המערכת הזאת של כל העם, ובגלל זה היה לי חשוב גם לעשות את הקישור הזה לכולנו, עם מני ואיתך ועם מלי, כי הטכנולוגיה קיימת, כל העם... כן, כל העם בנו פה אפליקציה שהיא לדמוקרטיה ישירה, שאפשר להשתמש בה גם למטרה הזאת. עכשיו, הבעיה היחידה שיש לנו כרגע זה שאין לנו את המסה של האנשים. ואני יודע שרוב האנשים עייפים מ-2011, אבל אין מה לעשות, צריך לצאת לרחובות בשביל להביא את המסות של האנשים. זאת הדרך היחידה. הדרך היחידה להביא את המסות של האנשים זה לצאת החוצה. אין לנו ברירה, אז אנחנו כרגע כל שבת אצל מנדלבליט, מתחיל שם איחוד של בלי ימין ושמאל של כמה קבוצות, ימי רביעי אצל מבקר המדינה עם רותם. אני חושב שזו התחלה טובה לכל מי שרוצה לצאת, והייתי שמח אם כל אחד מכם היה גם מביא את כל החברי פייסבוק שלו שייצאו, וזה מה שחשוב. אנחנו צריכים מסות בשביל שהרעיון של כל העם גם יתפוס. הם מדברים על מפלגה, כשהמפלגה הזאת יהיה לה מנדטים, צריך מסות של אנשים. וכרגע המצב הוא שאנשים רדומים בבית, עסוקים במשכנתה. חבר'ה, אני רוצה להגיד מילה על מה שמפריע לממסד, כאחד שהיה שם יותר מיומיים. מילה. אתם צריכים להבין דבר פשוט. זה שאנחנו באים ביום שבת, והם יודעים שאנחנו באים ביום שבת, והם קוראים את הפוסטים שלנו, לדעתי זו טעות, מכיוון שאנחנו צריכים לבוא לאנשים האלה, לבתים של המושחתים האלה, ואני אגיד לכם שמות של 5 שומרי סף, שלדעתי ולדעת חברים שלי, גם שנמצאים פה,
וגם בתוך המערכת שנמצאים כרגע בתוך רשות המיסים. יש חמישה אנשים במדינה הזאת שקובעים את סדר היום שלנו, וזה האנשים האלה: היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, מבקר המדינה שפירא, פרקליט המדינה שי ניצן, המפכ"ל רוני אלשיך וראש אגף החקירות מני יצחקי. כל החמישה האלה, ותאמינו לי, שמלווים את המאבק שלי, מספר גדול מאוד של עיתונאים, והם מחכים לזה, כל החמישייה הזאת צריכים לקבל אנשים בבתים שלהם בלי התראות ובלי ללכת למשטרה ובלי אישורים ובלי כלום. כי כשאני כשהחברים שלי, שחלקם פה ואחרים, היינו בבתים שלהם בלי התראות, אף אחד מאיתנו לא נעצר. צריך לבוא אליהם בלי הודעות ביום נתון לכל חמשת הפושעים האלה ולהפגין בבתים שלהם ובאירועי הגאלה שלהם, כל מיני כנסים שהם משחקים אותה כאילו הם שומרים פה על הציבור. זה הפתרון, גם רחוב וגם הדבר הזה. באמת חשוב להגיע למאבק של רפי, שהוא לא בדיוק אמר. אמרת איפה זה? רחוב, כתובת? אני כבר סדר גודל של 3.5 שנים במשרד מבקר המדינה ברחוב 4-19 בתל אביב, ליד הסינמטק, ביחד עם חבר'ה שנמצאים פה ביום רביעי מ-4.5 בצהריים עד 8.5 בערב. זה מפריע לו, הוא לא בא למשרד שלו בימי רביעי. האנשים שלו בורחים מאיתנו, הם מתחבאים, ומי שלא מתחבא אז אני מקליט אותו למי שרואה ומשפיל את האנשים האלה, וככה זה צריך להיות. להתעדכן בדף. אז אפשר להגיע, כן, בכל העם. להתעדכן בדף של רותם. גם בדף של רותם, גם בדף של כל העם. יש את כל ההפגנות, את כל העניינים, את כל האישויים. לשתף, כנסו לאפליקציות, כנסו לאתר שלו, לאתר של תום רביטל. רק להבהיר שמדובר על בגדל שהאנשים האלה שהוא דיבר עליהם יושבים שם, ובעצם האנשים של רותם השתלטו על הלובי, זאת אומרת, הם הבעלים. זאת אומרת, כל אחד שנכנס לבינה... ככה צריך להיות. אין דברים כאלה. ככה צריך להיות. אבו שלנו. חבל, הלובי שלך. אני רוצה שכל העם יוכל כל יום, לא פעם בארבע שנים, או פחות כי הם אוהבים על חשבוננו לשחק אותה. כל יום, 24 שעות ביממה, ולא רק באינטרנט, כי יש אנשים שאין להם מחשבים, יש אנשים שיש להם מחשבים, אבל הם לא יודעים להקליד. אורנה, אני רוצה להגיד. אני רוצה שגם בדואר אנשים יוכלו להצביע בכנסת, להחליט החלטות, להעלות הצעות ייעול והצעות חוק וכולי וכולי. פוליטיקה זה דבר עממי. אני רוצה פוליטיקאים יהיו הפקידים שלנו, ולא הפועלים שלנו, ולא הפקידים של הטייקונים, והטייקונים יתרגלו לדבר המוזר הזה של להיות בני אדם. זה יהיה נורא מוזר להם, אבל יתרגלו. אורנה, תודה רבה. אני רוצה לענות לך. יש כאן הרבה מאבקים. אני חושבת, אני באתי על הדיור ועל המון דברים, אין מאבק בישראל יותר מהניהול למעלה, יותר צודק ממאבק הנכים, אין. הנכים נלחמים למען האוכל שלהם, לשנות את שיטת הבחירה. זאת אומרת, כשהיום בוחרים, הולכים לקלפי ובוחרים, לעשות שיטה שקודם כל גם המועמדים, לא כל אחד יהיה זכאי. כל בן אדם היום מהרחוב, כמו לדוגמה וחלילה לא משהו לשלילה, אורן חזן, נתקלתי בו ברוטשילד כשהיה את המעלים שם וזה. לא הבנתי למה הוא עשה שם פרובוקציות, וזה, והוא אומר לי, מה, למה את לא מפרגנת למירי רגב והיא כל כך חוזרת לך? אמרתי לו, כי אני לא רוצה להראות הזדהות עם איזושהי מפלגה. אני באתי לשם, עוד פעם, לא רוצה. כל מי שבא לעזור, אם הוא רוצה פרסום ורק זה, שיצטלם במצלמה של העוזר שלו ויעלה לפייסבוק. אני, לא אכפת לי שיצלמו, אבל אני לא מוכנה לתת, כאילו, שאני כאן, הליכוד מאחוריי, או המערך מאחוריי, או עבודה, או כאלה. ותאמינו לי שלתדהמתי, אלה שהכי עזרו לנו, זה דווקא אלה שאני הכי פחות מאמינה במפלגה שלהם.